רדיו צפון 104.5 FM. עכשיו ברדיו צפון 104.5 FM. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד. שבוע טוב וערב טוב, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו במשדר מיוחד של שעתיים ממטה חברת פספורט קארד, חברת ביטוחי הנסיעות והרילוקיישן הגדולה והמובילה בישראל. כל מה שאתם צריכים לדעת, דקה אחרי שאתם מזמינים את החופשה שלכם. ההבדלים בין ביטוחי הנסיעות, ההבדל בין ביטוח נסיעות לרילוקיישן, ומה חשוב לדעת שעוברים לחול. רוכשים ביטוח נסיעות, תעשו את זה נכון. חדר המצב של פספורט קארד, שילווה אתכם בכל מקום ובכל זמן, אפילו בזמן מלחמה. מהן מגמות הנסיעה בקיץ 25 על פי מדד פספורט קארד וסיכום השנה האחרונה? ביטוחי הנסיעות כחוויית לקוח וחוויית סוכן הוליסטי, ולא רק טיולים ליחידים, ביטוחי הנסיעות גם לארגונים, גם לקבוצות וגם לסטודנטים. ולמה חברת ביטוח צריכה חטיבת פיתוח טכנולוגית? ולראשונה בישראל, בשורה שעשתה רעידת אדמה בשוק ביטוחי הנסיעות. כן, ממש רעידת אדמה. איך תשלמו בחול, איך לא תשלמו עמלה בחול, ואיך תקבלו את הכסף שלכם הכי מהר שאפשר. כן, כל התשובות הערב, בשעתיים הקרובות, ממנהלי ובחירי פספורט קארד, יש לכם את כל הסיבות להישאר איתנו. איתי, העורך יואב כהן, המפיקה מיטל חיון, טכנאי השידור יניב לני, העורך המוזיקלי בני אלפרין, אני ליאור רוזנפלד. בואו נתחיל. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד. ואנחנו פותחים עם דודו חובה, מנכ"ל פספורט קארד רילוקיישן. ערב טוב דודו. אהלן, שלום. שלום. ברוכים הנמצאים, כיף להיות כאן אצלכם. בוא תסביר למאזינים שלנו, מה ההבדל בין ביטוח נסיעות רגיל לביטוח רילוקיישן? כלומר, אנחנו נוסעים לחול, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו נוסעים לתקופה ארוכה בדרך כלל. איזה ביטוח אנחנו צריכים? מה הוא מכסה? אז בוא נתחיל קודם כל ממה שאני חושב כולם מכירים, וזה ביטוח הנסיעות. כולנו, אני חושב, טסים לחול, לחופשות, לנופשים וכן הלאה, וצריך ביטוח רפואי, שבמהותו הוא ביטוח חירומי, נועד לתת מענה מיידי, חד, מהיר, למצב שבו איזשהו אירוע או צורך רפואי עולה, כשאנחנו נמצאים מחוץ לישראל. הביטוח הוא חירומי. כלומר, אם יש איזשהו צורך להמשך טיפול, או לאיזשהו סאגה רפואית שהיא יותר מאשר ביקור רופא, או איזשהו אשפוז קל, אז נגמר הביטוח. ביטוח לרילוקיישן הוא ביטוח בריאות, בדיוק כמו שאנחנו מכירים בישראל, ונועד לאוכלוסייה שונה, אוכלוסייה שעוברת לחוץ לארץ בשביל לנהל איזושהי שגרת חיים בתקופה שהיא יותר מאשר נופש של כמה ימים. כלומר, אנשים שנוסעים לחול, לעבוד, נוסעים לשליחות, בדיוק. נוסעים ללמוד, ברוב המקרים גם לוקחים את המשפחה איתם. בדיוק, ואני חושב שזה בדיוק האוכלוסיות שאתה מתאר, וגם כאלו שנוסעים בשביל לבדוק, או להעביר איזושהי תקופה של כמה חודשים, אבל במהות הם בעצם ברילוקיישן, הם מנהלים שגרת חיים, הילדים באיזשהו מוסד, למעשה הם חיים בחול גם אם הם לא מגדירים את זה לעצמם, והצרכים הם שונים. הצרכים הם שונים והם מאוד מזכירים את הצרכים שלנו כאן בישראל, קופת חולים, מקצה לקצה, ממחלת חום פשוטה ועד לביקורי רופא שגרתיים, וזה בעצם ענף ביטוח או כיסוי שהוא שונה במהותו מאשר ביטוח נסיעות. כלומר, הם רוכשים כאן את הביטוח בישראל בטרם הנסיעה, ואוחזים באפשרות לקבל שירותים רפואיים במדינת היעד, שכוללת קופת חולים לכל דבר. אז קודם כל, אנחנו לא מגבילים את רכישת הביטוח כאן בישראל, או טרם היציאה לחו"ל. אפשר לקנות את זה מכל מקום. בעולם ולכל תקופת זמן, ולא משנה לנו איפה הבן אדם שואל. שזה חידוש בענף הביטוח, כלומר, אחרי שהוא נסע, הגיע למקום, הוא שבוע אחרי שהוא נמצא באותה מדינה, הוא יכול גם 5 שנים אחרי שהוא נמצא באותה מדינה, לרכוש את הביטוח מאיתנו, הוא חי בחול, והזיקה שלו לישראל היא כמעט ולא קיימת למעט הזיקה הרגשית, אוקיי? והמשפחתית, אבל מבחינת זכאויות או מגבלות, אין מגבלות, לכן אנחנו לא מגבילים את המבוטחים שלנו לעניין הזה.
ולמעשה, הכיסוי הוא, כמו שאמרת, הוא קופת חולים. והוא, כמו שאנחנו מכירים היום את מערכת הבריאות בישראל, שמתחילה בקופת חולים, ועוברת דרך השב"נים, ונגמרת בביטוחי הבריאות הפרטיים, למעשה הביטוח שאנחנו מדברים עליו, הוא מקצה לקצה. מהבסיס ועד לניתוחים, השתלות וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, וכולל גם רבדים שהם קשורים לעולמות של הרפואה המונעת ושל הוולנס ושל בריאות הנפש וכיוצא בזה. זה מותנה באי קבלת שירות מקופת חולים בארץ? כלומר, אם בן אדם נמצא בחול, הוא עדיין זכאי לשירותים מקופות החולים כאן בארץ, אם הוא מגיע ליומיים של הפסקה או חופשה או ביקור, והוא חוזר לחול. האם אתם מתנים את זה באי קבלת שירות כאן בארץ, או שאין לזה שום... קודם כל, אני אתקן אותך, ולא כל האנשים שחיים בחול זכאים כאן לקבל שירותים מקופת חולים. אלה שכן זכאים, אם מתאים להם להגיע לארץ, בשביל לעשות איזושהי ביקורת לגבי המחלה הכרונית שלהם, או איזושהי ביקורת אצל, אני לא יודע מי, אז בסדר שיגיעו, אבל לא לכולם יש את הזכאות, יש אנשים שניתקו את התושבות, רבים מאוד מאלה שעוברים לגור בחול, מעדיפים לנתק תושבות על מנת ליהנות מהיבטי מיסוי וכן הלאה, ולמעשה אין להם זכאות בישראל לכלום. איך זה מתנגש עם חברות הביטוח האחרות? אנחנו יודעים שאם יש לך ביטוח חיים בחברת ביטוח אחרת, יש שם מגבלה של חצי שנה שהייה בחול, כבר לא מזכה אותך, אתה צריך לחזור לארץ כדי להיות זכאי בביטוחי חיים או בביטוחי בריאות מסוימים כדי לקבל שירות. הביטוח שלנו נועד בדיוק לאוכלוסייה הזו. אוקיי? לאנשים שאין להם זכויות בישראל, אם יש להם, מה טוב, אבל אנחנו נכנסים ראשונים בכל מקרה, מכיוון שאנחנו נכנסים כשהבן אדם נמצא בחול, ואנחנו נוסעים בעצם בטיפול הרפואי מקצה לקצה, ללא איזושהי התניה של תחזור לישראל, תבדוק וכן הלאה. אז מבחינתנו אין שום התנגשות, אנחנו מבטחים את האנשים שנמצאים בחול. תראה, יש לנו מבוטחים, משפחות ישראליות שחיות בחול 10, 15 ו-20 שנה. נכון. אז אין להם שום שירות אחר, קופת חולימי או ביטוחי, למעט פספורט קארט רילוקיישן, ולמעשה אנחנו באים במקומם של כל הקופות חולים, ביטוחי בריאות, שירותים מקומיים וכיוצא בזה. אנחנו יודעים, דודו, שחלק מהמדינות שאליהם נושאים אותם מבוטחים שלכם, אין בהם שירותי רפואה ברמה הכי גבוהה, ולעיתים בעת מחלה מסוימת, אתה רוצה להתייעץ עם רופא ישראלי, אתה רוצה להתייעץ עם רופא מומחה, יש שירות של שיחת וידאו עם רופא מומחה, עם מישהו שאתה יודע שהוא בכיר כאן במערכת הרפואה הישראלית, ואתה רוצה להתייעץ איתו. בהחלט. קודם כל, אנחנו מבטחים ישראלים במעל 130 מדינות בעולם. אוקיי? וברור שיש מדינות שבהן שירותי רפואה הם טובים, ויש מדינות שבהן שירותי רפואה הם פחות טובים, אבל יש קו אחד שמחבר, אני חושב, בין הישראלים שחיים בכל המדינות, וזה העדפה לדבר בעברית, אוקיי? עם רופא ישראלי. לכן אנחנו מעמידים לרשות המבוטחים שלנו, אני חושב את מערך הייעוץ מרחוק, אולי הטוב בעולם. הוא כולל שורה של מומחים ישראלים, אותם מומחים שאנחנו כולנו מכירים, מומחים שברפואה הציבורית מחכים להם חודשים, ברפואה הפרטית מחכים כמה שבועות ומשלמים הרבה כסף. נכון. אנחנו מאפשרים למבוטחים שלנו באותו היום לדבר איתם בווידאו או בטלפון, וזה מומחים ממגוון התמחויות, וזה ללא הגבלה. וזה ללא תוספת תשלום מסוימת, זה חלק ממערך השירות שלנו. וכן, אני יכול להגיד לך שהשירות הזה, שהוא שירות לישראלים, על ידי ישראלים, הוא מוכיח את עצמו. הוא מוכיח את עצמו. אנשים נמצאים וחיים במדינות אולי הכי מתקדמות, אני לא מדבר על מדינות לא מתקדמות. ועדיין רוצים... עדיין, שלא עלינו, מקבלים הבחנה קשה מאוד, בבתי חולים הכי טובים במנהטן, אוקיי? ושעתיים אחרי זה, בתוך סערת הרגשות, מדברים עם אונקולוג בכיר, מנהל מחלקה מאיזשהו בית חולים בישראל, מעבירים את החומר, חוות דעת שנייה, ובאותו הלילה גם מדברים עם פסיכולוג ישראלי דרכנו. הישראלים תמיד חוזרים הביתה בסוף, נכון? אתה שותף לדעה הזאת שבעקבות המלחמה, תקשיב, אנחנו מראיינים אצלנו באמת את משר האוצר, חברי כנסת וראשי ארגונים גדולים, יש בהחלט אמירה שבעקבות המלחמה
יש עלייה בעזיבות של בעלי מקצוע אפילו, בעלי מקצוע בכירים כאן בישראל עוזבים את הארץ לטובת שהייה בחול, לטובת מגורים בחול. דרך אגב, מגמה מדאיגה כישראלים, נכון. כאזרחים, אבל אתם מרגישים את זה גם אצלכם? תראה, קודם כל, המגמה של עלייה בכמות האנשים שיוצאים מחוץ לישראל היא מגמה שנמשכת כמה שנים עוד לפני המלחמה. אנחנו ראינו את ההתחלה של המגמה הזו, אגב, בכל העולם. כבר בתוך תקופת הקורונה, שאנשים בכל העולם גילו שאפשר לעבוד מרחוק, ותוסיף לזה את הטרנדים ברשתות החברתיות, זה מצטלם נהדר. והייתה כאן מהפכה משפטית, והייתה כאן מלחמה, בדיוק, והיו כאן הרבה סיבות... והסיבות שציינת עכשיו, בתוספת עניינים שקשורים ביוקר מחיה, שפוגש את כולנו, למעשה גרמו לאיזושהי עלייה שאנחנו מזהים אותה ב4 שנים האחרונות, בכמות הישראלים שיוצאים לחיות מחוץ לישראל. הייתה קפיצה, לצערי, אחרי ה7 באוקטובר, כתוצאה מיציאה מסיבית מישראל של חבר'ה מהעוטף וחבר'ה מהצפון, מתוך קבוצות המפונים. ראינו אלפים שיוצאים, ואני מתפלל שלא נצטרך לטפל יותר באוכלוסיות של מפונים ישראלים. זה קשה, מאתגר וכואב. ואני יכול להגיד שבשנה האחרונה כ-50,000 ישראלים יצאו מישראל. זה נתונים שמפורסמים, אני חושב שכולנו מכירים את הנתונים. אתה יודע, אומרים שאור של אחד זה חושך של אחר, לכם זה טוב, כי אתם מוכרים להם ביטוח. לנו בישראל קצת, זאת בשורה מעציבה, נכון? אני לא חושב שזה טוב לאף אחד בישראל, וכמו שאמרתי, אנחנו נעדיף באמת לטפל באנשים שיוצאים בשליחות מסודרת, ואחרי חוזים בהייטק, ולפתוח פרק חדש בחיים, ולא כתוצאה מאיזשהו אילוץ. נכון. זו לא אוכלוסייה שאנחנו בונים עליה או שמחים, אבל זה עדיין אוכלוסייה שצריך לטפל בה. דודו, מחר לקוח של הסוכנים שצופים כרגע, כרגע, הציבור שצופה ומאזין לנו כרגע, יוצא לשליחות. מה הוא צריך לעשות? דבר ראשון, איך הוא יוצא עם ביטוח מהדקה הראשונה שבה הוא נוחת והוא מכסה את המשפחה שלו, כי אנחנו יודעים שמרפי בדרך כלל מגיע שלא קוראים לו, הוא מגיע בהפתעה, ואנשים רגילים כאן שיש להם קופת חולים מסודרת, ודקה אחרי שהם נוחתים בחול, הם באלם, הם בתקופת הסתגלות, דווקא אז הם צריכים את הביטוח. אז פתחת ואמרת לקוח של סוכן, אז אני אגיד קודם כל, להתקשר לסוכן. כיוון שאלה שלא מתקשרים לסוכנים, שאוהבים את האינפורמציה שלהם מכל מיני מקומות שברשתות חברתיות, ולצערי אנחנו פוגשים המון ישראלים שחיים בחול על ביטוח נסיעות, וזה מצוין, כיוון שזה עלויות מאוד זולות יחסית למה שהם צריכים, עד שזה פוגש אותם. אתה נמצא פה היום, אני מזמין אותך לרדת לקומה אחת למטה, ולפגוש את מוקד המחירות שלנו, ולראות מהי הסיבה המרכזית, או הכי גדולה, שבגינה אנחנו לא מקבלים אנשים לביטוח, ותראה שזה אנשים, זה אותו סיפור כל הזמן, ישראלים שנמצאים בחול, וקרה איזשהו אירוע רפואי שביטוח הנסיעות לא מכסה, אז הם צריכים ביטוח אחר, ואנחנו מן הסתם נמצאים באיזושהי בעיה בעולם החיתום. אז אני הייתי מציע לאותם אנשים להתקשר לסוכן הביטוח, להגיד מה הם מתכננים לעשות, לספר. אני בטוח שהסוכן כבר ידע להתאים להם את המוצר, אנחנו יודעים מסוכני ביטוח, עושים את זה בהצלחה, ובסך הכל אני חושב שכשאנשים יוצאים לחול, כמו שהם בודקים את שיקולי המס, ומוסדות חינוך לילדים, ועבודה, ודיור וכדומה, לא להקן ראש בכיסוי הרפואי. בישראל אנחנו חיים במדינה מאוד מאוד טובה, בהקשר של אספקת שירותי הרפואה לציבור. זה לא קורה בכל העולם. נכון, אנחנו מכירים את זה, כן? זה חשוב לכן כדאי לעשות את הבדיקה, להבין מה הכיסוי, מי יכול לספק אותו, מה הצורך. אנחנו נוטים להקן ראש, אבל בישראל כולנו זכאים לקופות חולים, מעל 70% מהאנשים יש להם גם שב"נים, עוד 60% יש להם ביטוחים פרטיים, ככה שהאזרחים הישראלים מכוסים מקצה לקצה, משלמים על זה לא מעט אגב, דרך מס בריאות ודרך ביטוח לאומי וכן הלאה, אבל לא מרגישים את הצורך, או לא מארגנים את זה לעצמם, וכשחיים בחול ומבינים פתאום שהמחלה שבגינה אתה מטופל בכלל לא מכוסה בתוך הנסיעות, או אין את העולם של רפואה אלקטיבית, אז נתקלים בקושי, וזה לפעמים מאוחר מדי. לכן, להתקשר לסוכן, להגיד מה אמורים לעשות, מה התכנון, הסוכן כבר ימצא את הפתרון. דודו חובה, מנכ"ל פספורט קארד רילוקיישן, קודם כל תודה
היית איתנו, ושתהיה לך תעסוקה, אבל רק מהסיבות הנכונות. אמן. מאנשים שיוצאים לתקופה וחוזרים אלינו, כי כאן זה הבית בסוף. תודה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד. אנחנו ממשיכים עם רונית סגל, מנכ"לית פספורטקארד טראבל. ערב טוב רונית. ערב טוב ליאור. תודה שאתם מארחים אותנו אצלכם. ממש כיף לנו שבאתם אלינו. כיף לנו להיות כאן. בואי תספרי לנו לפני שאנחנו מתחילים קודם כל מה עשית עד היום. את מנהלת את חברת ביטוחי הנסיעות באמת הגדולה והמובילה בישראל. אין היום מישהו שלא אוחז בכרטיס האדום המפורסם. את רואה בנתב"ג, אנשים הולכים עם כרטיס האשראי לדיוטי פרי ועם הכרטיס האדום של פספורטקארד. לביטוח, כן. זה כיף. אז קודם כל, אני כבר כמעט 5 שנים בתפקיד המנכ"לית של פספורטקארד טראבל. לפני כן הייתי אחראית על ההקמה של הפעילויות הבינלאומיות של פספורטקארד דווקא מחוץ לישראל. יש לנו חברה שהקמנו באוסטרליה וחברה שהקמנו בגרמניה. קרוב ל-12 שנה בחברה. לפני כן, ללכת עוד אחורה. תקשיבי, זה כבר מכובד, אבל... זה כבר מכובד. הייתי הרבה מאוד שנים בחברת פרטנר, באתי בכלל מתחום התקשורת. וואו. כן. אז תקשיבי, איך זה להסתובב בנתב"ג? את גם טסה בעצמך, אני מניח. נכון. ולראות כל ילד מסתובב עם הכרטיס האדום הזה. האמת שזו גאווה מאוד גדולה, כי זה מדהים, אני 12 שנה בחברה, שזה בערך התקופה שבה פספורטקארד טראבל יצא לשוק כחברה קטנה, וכשבאתי מחברת פרטנר וסיפרתי שאני עוברת לעבוד בחברת פספורטקארד, אנשים לא כל כך ידעו מה זה, והייתי צריכה להסביר שזו חברת ביטוחי נסיעות לחול, ששיקה כרטיס לתשלום על הוצאות רפואיות בחול וכו'. וככל שעברו השנים, ואני מספרת איפה אני עובדת, אז זה עבר כן, שמענו עליכם, בוודאי, אנחנו לקוחות שלכם, ולקוחות מרוצים. עוצרים אותי, עזרתם לבן שלי בפרו, הייתה לי תאונת סקי, עזרתם. המשמעות והזכות, באמת, לעזור לאנשים ברגע האמת, שהוא רגע מאוד לא פשוט כשקורה לאדם משהו בחול, זה ממלא אותי כל בוקר מחדש. זה נשמע קצת קלישאה, אבל באמת כשאני באה בבוקר לעבודה, זה באמת ממלא אותי, ונותן לכולם פה אנרגיה. אני לא יודעת אם אתם ככה הרגשתם את הווייב כשהגעתם, אבל... אני ממליץ לכל אחד להגיע לביקור כאן, בהחלט. את רואה עשרות מוקדנים, מוכרים או מטפלים בפניות של מבוטחים שלכם, זה בהחלט מראה מעניין ומשמח, כי שוב, מדובר כאן גם בשליחות. בנוסף, אחרי הכל, מדובר כאן, מעבר לעסקים, מדובר כאן בשליחות. נכון, מסכימה. עוד דבר מאוד, ככה שחשוב לי לציין אותו, שגם אותו אני חושבת שבאמת עשה מהפכה, זה העובדה שאנחנו מפיצים ומשווקים את המוצר באמצעות סוכני ביטוח. כי אנחנו באמת מאמינים שזה מוצר שהוא מוצר מקצועי, וצריך סוכן ביטוח מקצועי שיתאים את המוצר למבוטח בהתאם לנסיעה שלו, ליעד, מצבו הרפואי. אנחנו תמיד בעד, את יודעת. נכון. הזכרנו את הנושאים בנמל התעופה, בן גוריון, ובכלל את רואה את זה כמעט בכל טרמינל היום, את הישראלים שחוזרים עם הכרטיס האדום. מה הן המגמות בקיץ 2025, אחרי מלחמה שעברנו כאן, אחרי מלחמה שעדיין לא הסתיימה, אחרי אירוע באיראן שעצר את כל הנסיעות ואת כל הטיסות? לאן הישראל, ואנחנו שומעים גם בימים האחרונים, ביוון, יעד שהיה יעד, כן, יעד נוח ונעים ומזמין לישראלים, גם שם כבר לא כל כך שקט. אז ללא ספק, ענף התעופה, בעקבות המצב הביטחוני, הוא לא יציב, בלשון המעטה. אנחנו רואים עד כמה מאז 7 באוקטובר, תחושת הביטחון, ביעד שאליו נוסעים הישראלים, הפך להיות אחד הפרמטרים החשובים ביותר, כשהם בוחרים לאן לטוס. זה מצד אחד. מצד שני, אני אגיד, הישראלים הם חפצי חיים, ויש להם איזשהו חוסן פנימי, ולמרות הכל, ברגע שזה מתאפשר, ונפתחים השמיים, וחוזרות חברות התעופה, הם טסים רגע לנשום, רגע לנתק שגרה ככה, לקחת עוד אוויר ולחזור, אבל אנחנו רואים הבדל משמעותי במפת היעדים, כפי שהיינו רגילים אליה. למשל,
טורקיה ומצרים נעלמו לגמרי מטבלת הטופ 10, מה שנקרא, ואפשר להבין, באמת אפשר להבין את זה. אנחנו רואים שיוון וקפריסין, כמו תמיד, מככבות מאוד בראש הטבלה. תאילנד, מאוד מאוד חזקה, יעד מדהים, מאוד ידידותי לישראלים, ולמרות שזה רחוק, הם פשוט מעריכים טיפה את החופשה, ובמקום לעשות את זה קצר. כי הם מרגישים שהם יותר בטוח כנראה. נכון, וארצות הברית שמאוד מאוד עלתה, גם כן ביחס לתקופות שלפני 7 באוקטובר. יש יעדים שאתם כרגע עוצרים מבחינת ביטוח הנסיעות, כלומר, אתם לא רוצים להיכנס לשם, או שלכל יעד... אנחנו לא עשינו שום שינוי מאז 7 באוקטובר במפת היעדים שאליה אנחנו מבטחים, אנחנו יודעים, חברה גדולה מבוססת יודעים לקחת סיכונים. הייתה תקופה שהיינו אפילו היחידים שביטחנו, למשל לאומן, לצורך העניין, באוקראינה. אנחנו, למעט המדינות המוחרגות, מוגדרות כמדינות אויב וכו', אנחנו מבטחים לכל יעד. אנחנו זוכרים את ההתגייסות המהירה שלכם באירוע שהיה באמסטרדם, אירוע הפרעות, ולצערנו אנחנו חיים בעולם כזה שבו הישראלים תמיד מייצרים איזה סיפור שמריד את העולם. יש פתאום סיפור צץ, פשוט האירועים האלה צצים. אמסטרדם זה באמת דוגמה מצוינת לכך שאנשים בסך הכל הולכים לצפות באירוע ספורט, מה יותר מאחד, נכון. ובאמת מלצפות באירוע ספורט, ומצאו את עצמם באמת ברדיפה מאוד מאוד לא נעימה ואפילו מסוכנת, ואנחנו כאן בחדר המצב מיד הבנו את המצב, התחילו להגיע אלינו דיווחים, פעלנו מאוד מהר. אני חושבת שיש משהו בזה שזה הדבר, אנחנו כל כך מקצועיים בדבר הזה, כי זה הדבר היחיד שאנחנו עושים. אנחנו מהר מאוד מזהים את הצורך, מה הישראלים יצטרכו, אנחנו בשטח. ותדמיין לך בחור ישראלי יושב בחדר מלון, רופא ישראלי דופק לו על הדלת והוא מפחד לפתוח, כי הוא לא יודע מי מהצד השני של הדלת, ואנחנו מתווכים לו. זה הזוי, ואנחנו שם כדי לתווך, ושהוא יפתח את הדלת ויקבל את הטיפול הרפואי, והחזרנו מהר את מי שהיה צריך לחזור, והיינו שם. זהו, אתם תמיד הראשונים שנמצאים שם, אנחנו מכירים את התמונות כבר מהמטוסים שלכם, עם התרמילים של החילוץ, יש לנו פה, כל הציוד תמיד מוכן ובאיקון. שוב, אני חושבת שזו כבר הפך להיות איזשהו סטנדרט בדרך שבה אנחנו חושבים ופועלים, ובסוף מגיע גם הצורך. באמת זה לא רק כדי שאתה תראה את זה בתקשורת, זה באמת צורך שקיים, ולכן אנחנו שם. זהו, אם אנחנו מחברים את הצורך, לעתים אנחנו שומעים שאנשים טועים מדוע המחיר הוא לעתים שונה בין חברה לחברה, ויש כאלה שגם מלינים על מחיר גבוה יותר, למרות שאני טוען שאם אתה משקיע $3,000-4,000 בנסיעה ארוכה לחול, אז הביטוח נסיעות הוא הדבר הקטן, וחשוב לשלם יותר כדי להיות מכוסים. מה למעשה אתם מבטיחים היום לנוסע שיכול לפנות אליכם פתאום, כמו שאמרת, באירוע שצץ 24/7 באמצע הלילה, יש לו הבטחה שהוא שקט בכל מקום, הוא מכוסה בכל מקום, הוא יקבל שירות בכל מקום? קודם כל כן, חד משמעית. וחוץ מזה, אין לי אלא להסכים עם הדברים שאתה אמרת, על מחיר למוצר שהוא מוצר כל כך חשוב ונדרש בעיניי, ואתה באמת רוצה לצאת בראש שקט, ודברים קורים, דברים יכולים לקרות גם בנסיעה קרובה לקפריסין, וגם בנסיעה ארוכה לארצות הברית או לתאילנד, ואני אומרת שבסוף אנחנו, מאז ומעולם, דגלנו באסטרטגיה של לתת ערך וערך אמיתי, וזה בא לידי ביטוי בהמון המון דברים. מעבר לפוליסה הבסיסית, יש לנו הרבה שירותי ערך מוסף שעוטפים, כדי שהחוויה תהיה חוויה חיובית, אם זה עיכוב, טיסה וכניסה לטרקלין, אם זה אובדן מזוודה, שיש לנו כאן דסק שפשוט עוזר לך לאתר את המזוודה. המוצר שלנו הוא כל כך עתיר שירות, בקצה אחד דיגיטלי, ובקצה השני אנושי, והדברים האלה עולים כסף, המון כסף. אז אנחנו בואי נתעכב קצת על אותם שירותים. אדם מגיע לטיסה, אם זה בארץ, את יודעת, זה קל, אבל
מגיע לשדה תעופה בחול, הטיסה שלו מתעכבת 3 שעות, הוא כבר 3 שעות בנסיעה מהמלון, ועזב את המלון אולי בבוקר. בדיוק, זה לא נעים, את מחפשת איזה מקום לשטוף את הפנים, ואתם נותנים שירות של כניסה לטרקלין, למאות טרקלינים בעולם. אלפי טרקלינים בעולם, הנה, אז עוד... בואי תרחיבי על זה. זה גם משהו שישבנו וחשבנו עליו אחרי הקורונה, וראינו שבאמת הנושא הזה של שדות התעופה אחרי הקורונה ממש יצאו מאיזון, ובכל העולם חוו עיכובי טיסות נורא משמעותיים. פעם טיסה הייתה יוצאת בול בזמן, אני לא יודעת אם אתה זוכר. נכון. פעם טיסה הייתה יוצאת בזמן, זה כבר לא קורה. ולצערנו זה עוד ממשיך, הקורונה כבר מאחורינו, אבל התופעה הזו עדיין ממשיכה. והחלטנו לתת כאן איזשהו משהו שהוא לא קשור לביטוח בכלל, באמת איזושהי חוויה שונה למבוטח של אז אדם שמתעכבת לו טיסה, נכנס לטרקלין, אוכל, מתרענן, נכון. וזה כלול במסגרת הכיסוי שלכם. צריך להירשם, זה חשוב מאוד להירשם לשירות, ולתת את מספרי הטיסות כדי שאנחנו נדע על איזה טיסה מדובר, ובעיכוב מעל 90 דקות, הוא יכול להיכנס לטרקלין, ככה ליהנות ולצאת ולהגיע לטיסה. והזכרת את אובדן המזוודות, תופעה שכולנו, אנחנו מגיעים לשדה התעופה, והתפילה היחידה שלנו, שהמזוודה תגיע. אז גם כאן עשינו משהו, מאז ומעולם היה לנו את הפיצוי המיידי של $150 שאפשר להוציא במזומן באמצעות הכרטיס שלנו, למשוך מכספומט ולקנות דברים של ממש בסיסיים לאותו רגע, אבל עשינו משהו יותר גדול מזה, והקמנו דסק כבודה, שבעצם מסייע לך לאתר את המזוודה מול חברת התעופה, וחוסך לך, לפעמים אתה לא דובר את השפה של חברת התעופה, אתה לא רוצה בזמן הטיול כל הזמן להיות על האימיילים, להבין מתי המזוודה מגיעה, ואנחנו מנגישים לך את המידע הזה, והגדלנו את הפיצוי, מזוודה שלא מגיעה לאחר היום החמישי, זה כבר, אתה ממש מבין שהאדם נמצא, רוב הטיול שלו בלי המזוודה, והגדלנו את הפיצוי עד $1,000. שזה ממש כבר מתקרב נכון. לתביעת אובדן, נכון. אובדן מזוודה, וזה רק עבור עיכוב. אז אנחנו, רונית, לא נוכל לא לסיים איתך בברכות, כי את הזכרת את סוכני הביטוח, וממש בסוף השבוע, קיבלתם בפעם המי יודע כמה, את המקום הראשון בסקר שביעות הרצון של לשכת סוכני הביטוח, כלומר סוכני הביטוח בישראל מאמינים בכם. נכון. נכון, תודה רבה על הברכות. אני חייבת להגיד שזה מאוד מרגש אותנו, שזה קורה כל שנה מחדש, ואנחנו לא נחים על זרי הדפנה ואומרים, זה שלנו בכיס, אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה, השותפות עם סוכני הביטוח היא מאוד חשובה לנו, כי אנחנו באמת מאמינים שהם מביאים ערך מקצועי אמיתי למבוטחים, וזה פשוט ווין-ווין. זה ווין-ווין סיטואשן, כמו שאומרים, ולא לעולם חוסן, ובאמת שזה מאוד ריגש אותנו, ששוב גם השנה זכינו במקום הראשון, אז תודה לסוכני הביטוח. כן, כן, ואנחנו נוכל להגיד למי שצופה בנו כרגע, ולמי שמאזין לנו, ביטוח נסיעות זה ביטוח חשוב, ביטוח נסיעות זה ביטוח שלא צריך לחסוך עליו. לא צריך לחסוך עליו, לא מדובר כאן בהבדלים גדולים, ועוד כמה דולרים או עוד כמה שקלים שרוכשים את זה במטבע ישראלי, זה לא מה שיעשה את ההבדל. ההבדל הוא שיש בשבילך מישהו שצריך אותך, שייתן לך שירות 24/7 בכל מקום בעולם, בהחלט מומלץ. רונית, את רוצה להוסיף עוד משהו? חייבת בכל זאת להתייחס לעובדה שיש עדיין 50 חטופים בעזה, ואנחנו מדברים, אתה יודע, קצת שיחת אסקפיזם על יעדים ולאן אנשים טסים, ובסוף הם בלב של כולנו, ואנחנו כולנו מייחלים שהם יחזרו כולם במהרה. אז אני יכול להגיד לך שאצלנו ברדיו צפון, ואצלנו בתוכנית אנחנו מסיימים כל תוכנית בתפילה, אפילו בבקשה למקבלי ההחלטות, לעשות את הצעד, כי ככל שתלוי בהם, כדי שכולם יחזרו, אמן. זאת טראומה, עם הסיכה הנכונה אני רואה, בהחלט, אנחנו מצטרפים לתפילות ולבקשות. רונית סגל, מנכ"לית פספורטקארד טראבל, איזה כיף שהיית איתנו. תודה רבה. תודה לך. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד.
ואנחנו בעניין אחר, אבל כמעט באותו עניין, חוויית הלקוח שרוכש ביטוח נסיעות באמצעות פספורט קארד, והיא בהחלט חוויה טובה ממה שאנחנו שומעים מהפידבק, גם מסוכני הביטוח, גם מהלקוחות. מי שאחראי על אותה חוויה הוא אלון מעברי, סמנכ"ל חטיבת הסוכנים ונקודות ההפצה. ערב טוב אלון. ערב טוב ליאור. אז קודם כל, כיף גדול שאתם מארחים אותנו. אז קודם כל ברכות, אתם זכיתם בפעם מי יודע כמה במקום הראשון בסקר שביעות הרצון של סוכני הביטוח בישראל. כנראה שאתם עושים עבודה טובה? כן, כנראה שבסופו של דבר העבודה, כשעושים עבודה מאומצת לאורך השנים, כמו שאמרת, לדעתי זו השנה השמינית ברציפות, שבה אנחנו זוכים באמונם של סוכני הביטוח, וזה רק מוכיח בעצם את הערכה של סוכני הביטוח לעבודה שלנו, לשותפות שלנו יחד איתם, וזה כיף גדול. כיף גדול שבסופו של דבר, כשאתה עושה את הדברים בצורה נכונה ובצורה טובה, גם הציבור הסוכנים מעריך את זה, וכמובן גם ציבור הלקוחות שבסופו של דבר נהנה מכל הטוב הזה. זהו, אנחנו מדברים על הלקוחות, דיברנו עם רונית סגל, מנכ"לית החברה, ושאלנו אותה על אותו כרטיס אדום, שכולם אוחזים בו שהם נוסעים לחול, מאחורי אותו פלסטיק, מסתתרת באמת חוויית לקוח אמיתית, שהלקוח קונה שקט, קונה ביטחון, הוא יודע שבכל מקום בעולם, בכל זמן, בכל שעה, אתם תהיו שם לצידו. הסיפורים של חילוצים והטסות רפואיות, במיוחד בשנים האחרונות, הם הולכים ונערמים, כי אתם באמת נמצאים שם ראשונים בכל סיטואציה. בוא תספר לנו על חוויית הלקוח, מה הוא קונה מעבר לאותו ביטוח. אז תראה, קודם כל אני אתקן רגע את מה שאתה אמרת בהתחלה, שאני בעצם אמון על חוויית הלקוח. יש פה אנשים אחרים מאוד מאוד טובים, אנשי השירות שלנו, החל מסמנכ"לית השירות, קים, וכאלה בכל האנשים שעוסקים בתחום השירות, שעובדים ימים ולילות בדיוק על הדבר הזה, לתת ללקוחות את החוויה הכי טובה בתחום הנסיעות. תראה, אני פה 14 שנה. מיומה הראשון של פספורט קארד, ולראות את האבולוציה. זה התחיל כדיוויד שילדס עוד בהתחלה. נכון, בהתחלה כשאני הגעתי עדיין זה לא היה פספורט קארד, היה רק דיוויד שילדס שעוסקת ועדיין עוסקת בתחום ביטוחי הבריאות ברילוקיישן, ולראות את החוויה הזאת, את ההתהוות של החברה, ואיך לוקחים רעיון, והופכים אותו ומממשים אותו בעצם להיות מה שבעצם פספורט קארד היום, זה תענוג גדול. אתה שאלת שאלה, ושאלה מאוד נכונה, מה בסופו של דבר הלקוח מקבל? כי ביטוח נסיעות יש הרבה יצרנים, הרבה חברות, וכל אחד עם השירות והפוליסה שלה, ובסופו של דבר אם אתה רוצה להיות ייחודי, אתה צריך לתת משהו אחר. דרך אגב, זה לא רק בתחום הביטוח, זה בכל אחר. נכון. אתה חייב לתת את אתה יודע שיש לי משפט קבוע, תהיו טובים ובלתי ניתנים להחלפה, וזה תופס בכל תחום. לא ניתנים להחלפה ולא ניתנים להעתקה. כי כשאתה עושה משהו שניתן להעתיק אותו בתוך 2 דקות, יבוא המתחרה שלך ויעתיק אותו, ויהיה טוב יותר, טוב פחות, זה משהו אחר. אבל בסוף כשאתה עושה את הדברים בצורה לא by the book, מה שנקרא, כמו שכולם עושים, להוסיף גבול כיסוי כזה או גבול כיסוי אחר, זה דברים שאתה משנה אותם בפוליסה וכולם מיישרים קו. אלא אתה אומר, אני לוקח את הדברים בצורה אחרת, אני מייצר חוויה אחרת. ופה בעניין הזה, המילה הנכונה שבה היא בעצם משקפת את כל המעטפת שעוד רגע אנחנו נדבר עליה גם, היא מילה אחת. המילה הזאת היא אמון. כשפספורט קארד יצא בסוף 2011, האמירה בעצם והחזון שבו רצינו לפעול, בא לידי ביטוי בצורה אחת, בצורה שבה אנחנו אמרנו, אנחנו נהיה חברה שהלקוחות יאמינו לנו. אתה יודע, לענף הביטוח יש לפעמים כל מיני סוגיות כאלה ואחרות מבחינת הציבור, מבחינת האמון של הציבור, עד כמה החברה תעזור לי בזמן אמת, וככה היה גם ענף ביטוח הנסיעות. כשעשינו את הסקר, עוד לפני הקמתה של פספורט קארד, היו 2 דברים מרכזיים. אחד, הציבור לא ידע באמת כמה זה עולה. אין לו מושג, $1 ליום, $2 ליום, כל אחד אמר מחיר אחר, לא היה באמת, הלקוחות לא ידעו באמת כמה הם משלמים עבור פוליסת הביטוח. הדבר השני, זה שהם לא ידעו איפה הם רוכשים את פוליסת הביטוח, זאת אומרת, איזו חברה הם רוכשים את פוליסת הביטוח. אמרו, אני רוכש דרך סוכן הנסיעות, או דרך חברת האשראי, אבל שאלו אותו, אוקיי, ובאיזה חברה הפוליסה שלך? באיזו חברה? אני לא יודע, זה דרך סוכן הנסיעות, זה דרך כרטיס האשראי.
והדבר השלישי, דרך אגב... הם לא תמיד הם ידעו שבכלל צריכים ביטוח נסיעות, יש כאלו שלא הבינו את החשיבות של הביטוח. לגמרי. והדבר השלישי, שזה באמת הציק מאוד, הם אמרו, שאלו אותם, אתם מאמינים שבזמן אמת חברת הביטוח תעמוד לצדכם? הרוב אמרו שלא. מי שרוכש ביטוח נסיעות אמר, אני קונה כי צריך. לא כי אני באמת מאמין שהמוצר הזה ייתן לי משהו בזמן אמת. ופה פספורט קארד, כשהיא נכנסה לתמונה, אמרה, אני הולכת לשנות את הדבר הזה, ואני הולכת לפעול בקונטקסט מאוד רחב של מילה אחת, אמון. אני אדאג שהלקוחות יאמינו שביום הפקודה, ביום שהם יצטרכו אותנו, אנחנו נהיה שם עבורם. ומפה, מהמילה הזאת, התחלנו לפתח את כל השירותים והמוצרים שהם עד היום, 14 שנה. לאחר מכן, עדיין אנחנו עם אותו DNA ועם אותו חזון ועם אותו... אני אקטע אותך לדקה, אלון, אני חושב שמי שאחראי לאותו DNA ולמעשה רוח המפקד כאן היא מאוד משמעותית, הוא אלון קצף. לגמרי. כן, יושב ראש מועצת המנהלים שלכם. הבן אדם משרה אמון, הבן אדם משרה ביטחון, הוא משרה רצינות, אמינות, מקצועיות. אני חושב שזה מחלחל, כאחד שמכיר את ענף הביטוח, זה מחלחל למטה אליכם, לעובדים שלכם, ובסוף גם לציבור, לעם ישראל. הלקוחות שלכם זה 10 מיליון תושבי מדינת ישראל. לגמרי. בסוף כשספינה שטה, אוקיי, זה שטה לכיוון מסוים, אבל יש את הקברניט, מה שנקרא, שמנהיג את האונייה ונותן לה את הכיוון. ובמשך 14 שנה הכיוון הזה, דרך אלון קצף בעצם שנותן לנו את הכיוון הזה, הוא כיוון אחד. לפעמים גם כשאתה עובד בחברה גדולה שהולכת ומתפתחת, ומ5 עובדים שהיינו ב-2011, אני שם כרגע את דיוויד שילד, מה שנקרא היום פספורט קארד רילוקיישן בצד, היינו 5 עובדים. היום קבוצת פספורט קארד מונה כ800 עובדים. ומאוד קל להתקלקל בדרך. כשאתה גודל ומתפתח, מאוד מאוד קל לאבד את הכיוון. הספינה יכולה לאבד את הכיוון. ופה באמת היכולת הזאת לשמור על הכיוון, לדעת שאת הערכים שלך, הערכים שאיתם יצאת לפני 14 שנה, הם אותם הערכים שמונחים אותך היום. וכשמישהו קצת מנסה לסטות מהנתיב, הוא אומר, רגע, לא, זה לא הכיוון שלנו. אנחנו נשמור בדיוק על אותו ה-DNA של אמון מול המבוטחים, והשקיפות וההוגנות, ומול השותפים שלנו, מול סוכני הביטוח. אנחנו נשמור על אותם הערכים כמו שיצאנו איתם לפני 14 שנה. ובסוף, אלון, גם סוכני הביטוח, אבל בעיקר הלקוחות, רוצים לקבל את השקט שמשהו קורה, אתם נמצאים שם. הייתם הראשונים שהזרימו לאותו כרטיס אדום שהזכרנו כסף למי שאיבד מזוודה. הרי מה הטראומה של כל ישראלי מעבר לאירוע רפואי בחול? שהמזוודה לא תגיע. זה מצחיק, אבל זה פשוט ככה. זה ככה, כן. זאת הייתה מהפכה של ממש שהכסף זרם לאותו כרטיס פלסטיק אדום, אבל שיש מאחוריו משמעות גדולה, והנה אתם יוצאים בימים האחרונים במהפכה נוספת, אתם עולים מדרגה עם כל מה שקשור למהפכת התשלומים בחול, האמרות, המיסים שמשלמים על רכישה של מוצרים בחול. בוא תרחיב לנו קצת בנושא הזה. אז קודם כל נתחיל באמת מהדבר הראשון שאתה אמרת, המהפכה התחילה בזמנו עם הכרטיס. עכשיו הכרטיס הזה הוא בעצם כרטיס אשראי שאני כחברה נותן למבוטחים. זו הייתה מהפכה שהיו הרבה סקפטים, מה שנקרא, נכון. לדבר הזה, ואמרו אותו חודשיים, מה, לתת כרטיס אשראי למבוטח? חברת הביטוח נותנת כרטיס אשראי על החשבון שלה, ואומרת למבוטח, אם קורה לך משהו, אני שם, אני אזרים לך את הכרטיס לתוך כרטיס האשראי, באשראי, במזומן, וכמה שנים אחרי זה... היום זה הופך להיות כבר בדיוק. אתה פותח, מגיע לצ'ק אין, אתה פותח, יש את הכרטיס האדום כמעט לכל נוסע בישראל. עכשיו, בזמנו, ופה אנחנו ניגע באמת בנושא החוויה. נסיעה לחול היא שונה כמעט מכל דבר אחר. וזו התפיסה כמו שאנחנו רואים אותה, כי בסוף מי שנוסע לחול, הוא כבר לא נמצא בדרך כלל באזור הנוחות שלו. הוא נוסע לחופשה, הוא נוסע לפעמים בארץ זרה, שהוא גם לעתים גם לא מכיר את השפה שם. ונסיעה לחול זו חוויה טובה, זו חוויה כיפית. כשאנחנו מוצאים את התפקיד שלנו, כמי שאמור לעטוף אותו בתוך כל הנסיעה הזאת, אוקיי? מהשלב הראשון שבו יוצא מהבית ועד הרגע החזרה,
אנחנו אומרים, אנחנו לא רק נותנים לו את פוליסת הביטוח, זה לא רק ה-52 נכון. עמודים של פוליסת הביטוח, אלא אנחנו באמת רוצים שהוא יחווה חוויה טובה, ואנחנו נלווה אותו, ואם צריך גם נרים אותו, מה שנקרא, ברגעים שבהם החוויה יכולה להשתבש. חוויה טובה מתחילה בשקט, תמיד. בדיוק. ופה בעצם נכנסנו לאורך השנים עם מגוון שירותים, שבעצם בדיוק מדברים על הנקודה הזאת, שחלקם בכלל לא קשורים לביטוח. הם קשורים למה שהמבוטח מרגיש או חווה, או משהו שיכול להשתבש בזמן הנסיעה שלו לחו"ל. זה התחיל לדוגמה מפספורט קארד פליי דיליי. מצאנו, בעיקר לאחר הקורונה, שכ10% מהטיסות מתעכבות או מתבטלות. וזו חוויה, אמנם זה לא חוויה בריאותית, זה לא איזה אירוע אבל זה מרגיז, כי אתה, חוויה לא כן, נעימה. כן. בסוף הלקוח מגיע לשדה תעופה, מגיע בזמן, 3 שעות לפני הנסיעה, מרים את הראש ללוח הטיסות, ורואה את הדיליי הזה. ואומר, אוקיי, אני עכשיו עם משפחה, עם גם 3 ילדים, ואני צריך לשבת פה בטרמינל, ולחכות עכשיו, לפעמים גם 4 שעות, עד שהטיסה היא תגיע. מה אני עושה? הבנו שנדרש פה איזה סוג של פתרון למבוטחים. ולכן יצרנו פה לדוגמה את השירות הזה שנקרא פספורט קארד פליי דיליי, שכל לקוחות פספורט קארד נהנים ממנו ללא שום עלות. שאומר את הדבר הפשוט, אם הטיסה שלך הגעת לשדה התעופה, הטיסה התעכבה ב-90 דקות, אתה יכול להיכנס לאחד מ-1200 טרקלינים ברחבי העולם, ב-120 מדינות, ב-650 שדות תעופה. זה יצר, פשוט זה לקחת חוויה שלילית כל כך, ולהפוך אותה לחוויה חיובית בצורה הזאת שרוב הציבור לא נכנס לטרקלין. עכשיו, בטח משפחה עם כמה נפשות, זה יוצא גם יקר. נכון. בדיוק, אז אומרים, אז אני אהיה פה על הספסל בשדה התעופה, ופתאום נכנסים לטרקלין, ויש שם אוכל. תקשיב, זה הגיע למצב שאנשים כבר מתפללים לאיחור בטיסה. לגמרי, ממש ככה, פתאום אתה רואה את כל הפידבקים המצוינים, ואנשים שאומרים, תודה רבה, עשיתם לי את הטיול. פשוט במקום להיות בחוויה שלילית, אני בחוויה חיובית, וזה עושה להם כל כך טוב, וזה בעניין של חוויה. זה חלק מהיצירה של אלון, ממש לקראת סיום, איך סיום? יש לנו עוד כל כך הרבה דברים לדבר. נכון. אבל יש לנו דורכים נוספים אצלכם, ומהפכת התשלומים. כן. מהפכה של ממש, תקשיב, המדינה פשוט רעדה לטובה בשבוע האחרון. בשורה של ממש. אז אנחנו באמת עכשיו רק מתחילים לחוות את כל התגובות הכל כך טובות שאנחנו מקבלים בימים האחרונים, וזו המהפכה שאני ממש מקביל אותה למהפכה שעשינו ב-2011 כשהקמנו את פספורט קארד, כי בסוף יש פה כמה אלמנטים. אנחנו מבינים שההוצאות בחול הולכות ועולות. לא רק פה בישראל יש את יוקר המחיה. בסופו של דבר, גם כשאנשים נוסעים לחול, הם מוציאים הרבה מאוד כסף. אנחנו מדברים על מיליארדים של שקלים שאנשים מוציאים בעת הנסיעה לחול, וכל הנושא של התשלומים הוא מאוד מורכב ומסובך. אנשים לא יודעים בכלל מהם העמלות ומהם התשלומים שהם נדרשים. מגיעים לצ'יינג' וגובים להם כסף, והם לא בכלל לא... יש עמלות גלויות ועמלות נסתרות. העמלות הגלויות הן פשוטות, גם לא תמיד כולם יודעים את העמלות האלה, אבל הן העמלות האשראי, שיש לי את כרטיס האשראי, העמלה היא 2%, 3%, כל אחד עם ההסכם שלו, וזה מה שאני מכיר. ויש את העמלות הנסתרות, העמלות שאנשים בכלל לא מכירים אותן, עמלת המרה, ועמלת מתח, ועמלת שער, ואנשים פשוט לא מבינים כמה כסף הם משלמים, חלקם לחברות האשראי פה בישראל, וחלקם לחברות האשראי בחול ולבנקים בחול. ואנחנו החלטנו לקחת את כל הנושא הזה, ולהגיד בסופו של דבר, מעבר לשירותי הביטוח, ושירותי העיכוב הטיסה, ושירותי find my luggage, שזה עוד שירות של פספורט קארד, והאיסים שאנחנו נותנים חינם לכל מי שרוכש כיסוי לטלפון סלולרי. כל המעטפת הזאת לקחנו אותה, ואמרנו, אנחנו עכשיו יוצרים משהו אחר לגמרי. אנחנו באים למבוטח ואומרים לו, אנחנו בסופו של דבר נעזור לך לסיים את החופשה שלך עם הרבה יותר כסף בכיס ממה שחשבת או ממה שהיה לך. אנחנו נרחיב יותר מאוחר בנושא הזה עם דנה קצף, גם היא אחת מבחירות החברה. לגמרי. אלון, אני חייב להודות לך על השקט שאתם נותנים, על חוויית הלקוח, אנחנו מרגישים את זה כולנו, ואתם רואים את זה גם, אתה יודע, בסוף הציבור מצביע ברגליים, ואתה רואה, הזכרתי את זה גם בשיחה שלי עם רונית, אין כמעט אדם היום שמגיע לנתב"ג ואין לו את הכרטיס האדום, או בכיס, או ביד, או בצמוד לדרכון,
עשיתם כאן, באמת, יש מאין, וזה הולך ומתעצם, ונברך אתכם על המשך עשייה טובה. תודה רבה. אני חייב להוסיף משהו בבקשה. אחד, ליאור, ברשותך. לא יכולנו לעשות את זה, את המהפכה שעשינו, ללא סוכני הביטוח. וחשוב מאוד שכולם הבינו, בסופו של דבר ביטוח נסיעות הוא מוצר מקצועי, הוא מוצר ביטוחי. אתה חייב סוכן. הוא מוצר שצריך איש מקצוע שילווה אותך בתוך התהליך הזה. לשמחתי, סוכני הביטוח הבינו את הדבר הזה כבר לפני 10 שנים ויותר, והיום מרבית הציבור עושה את ביטוח הנסיעות מתוך ההבנה הזאת דרך סוכני הביטוח, וחשוב מאוד להבין שביטוח נסיעות הוא מוצר מקצועי, לא רוכשים אותו לא דרך משרדי הנסיעות, לא דרך כרטיסי האשראי, אתם לא יודעים מה אתם קונים. קחו איש מקצוע שילווה אתכם לאורך הנסיעה, יחד איתנו, יחד עם הצוות של פספורט קארד, זה ייתן לכם את השקט ואת החוויה הכי טובה. חד משמעית. אלון מעברי, סמנכ"ל נקודות ההפצה וחטיבת הסוכנים של פספורט קארד. תודה שהייתם איתנו. תודה רבה לך ולכם, תודה רבה. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד. אז לא רק יחידים, גם קבוצות, גם ארגונים, גם סטודנטים, גם גופים גדולים מבטחים באמצעות פספורט קארד, ומי שמובילה את התחום הזה היא מיכל שרביט, מנהלת מחלקה עסקית בפספורט קארד טראבל. ערב טוב מיכל. היי ליאור, מה שלומך? שלומנו מצוין, את עסוקה מאוד בימים האלו. מאוד, תקופה עמוסה מאוד, אבל מספקת. כן, אז מה הייחודיות של הביטוח באמצעות קבוצות גדולות? מה קבוצות גדולות יכולות לקבל שאולי יחידים לא מקבלים? יש מספר יתרונות מאוד משמעותיים בלרכוש ביטוח לקבוצות כקבוצות, חברות, ארגונים, עמותות. כמו שאמרת, אנחנו באמת מטיסים המון סיגמנטים כאלה ואחרים. יש להם מספר יתרונות שהם משמעותיים. הראשון, אני מספקת לאותה חברה, לאותו ארגון, לאותה קבוצה, פורטל, ממש כמו שיש אתר שמיועד לפרטי, אלא מיועד ממש לקבוצה שלהם. שם הם יכולים באמת לצפות בעובדים שלהם, לצפות בנושאים שלהם, לראות את החשבוניות שלהם, לראות את התנועה של הטיולים שלהם ולהפיק להם גם בקלות. הדבר השני הוא שאלון רפואי. אז יש איזה אח גדול. יש אח גדול, שהם האח הגדול של עצמם. זאת אומרת, הם יכולים לצפות בתנועות של עצמם ולנהל את זה לבד, בלי להיות תלויים בסוכן, למרות שתמיד יש סוכן ביטוח ברקע, ברוב המקרים, אבל בלי להיות תלוי במישהו אחר, אלא הם מנהלים את זה לבד, הם יכולים מהיום למחר, עם אחד המנכ"לים טס, להיכנס בעצמם, לרכוש את זה דרך הפורטל, לשים תעודת זהות, תאריך נסיעה, יעד נסיעה, בזה זה נגמר, הם לא צריכים לדבר איתנו, הם לא צריכים להעביר שאלון רפואי, כי אנחנו כבר מראש עושים איזשהו קולקטיב, התעריף שלהם הוא מראש ידוע, וגם הכיסויים שהם רוכשים, זאת אומרת, אני נותנת להם מראש לבחור את החבילה שהם רוצים, והם יודעים מראש איך העובדים שלהם עושים. החבילה בהתאם ליעד הנסיעה, בהתאם לפעילות, אם מדובר בקבוצת ספורט לדוגמה. נכון. אז אנחנו באמת מתאימים את המסלולים שלנו, ויש לנו כמה חבילות ומסלולים שמותאמים לכל סיגמנט של נסיעה, בין אם זה נסיעה עסקית, ובין אם נסיעה שמצריכה נופש וצריך ספורט אתגרי, ובין אם זה באמת קבוצות ספורט, וזה באמת תקופה כזאת, בעיקר בקיץ, שיש המון קבוצות ספורט וקבוצות אימונים שיוצאים בכל מיני תחומים כאלה ואחרים, אז גם שמה לכל אחד יש את הכיסוי היהודי שלו, והם יכולים לבחור את זה כבר מראש. שכולל הרחבה לפעילות ספורטיבית, לסיכונים של פעילות ספורטיבית, נכון. לסיכון של ספורט אתגרי וכל... ספורט תחרותי רמה א', לקבוצות אנחנו גם נותנים את האופציה של ביטול הנסיעה במקרה, ובאמת חצי מהקבוצה לצורך העניין לא יכולה לנסוע, או אם אחד לא יכול לנסוע מבחינת הטיסה עצמה, והוא לא יכול להשתתף באימונים או בטיסה, אנחנו נותנים כמה כיסויים שהם מאוד ייחודיים לנו, אין את זה אפילו אצלנו גם בפרט, אנחנו נותנים את זה ייחודי לקבוצות ספורט. קבוצת ספורט או קבוצת סטודנטים שיוצאת לתקופה מסוימת, כדאי לה לרכוש את הביטוח בצורה מרוכזת או לרכוש כל אחד בנפרד? דווקא סטודנטים זה משהו אחר, כי סטודנטים אנחנו מבטחים באמת לשנה וכיחידים, לא כקבוצה. התנאי כאן כדי לעשות משהו שהוא קולקטיבי, זה שבאמת יש איזשהו גורם משלם אחד, מישהו אחד, ארגון אחד שלוקח אחריות על הקבוצה הזאת, הוא גם הגורם המשלם, וגם זה שאחראי מן הסתם על התשלומים, ועוד כל מיני דברים, ולכן זה לא קשור קצת לסטודנטים, אבל זה כן רלוונטי לחברות שמוציאות נופש את העובדים שלהם, ויש המון כאלה בתקופה כזאת, לחברות עסקיות שמוציאות את העובדים שלהם לכנסים, והמון המון עמותות אגב,
שמוציאים ילדים, אנחנו מוציאים ילדים חולים מהמון עמותות גדולות שנוסעות איתנו, בין אם זה גדולים מהחיים, ולהושיט יד, ובלב אחד, ועוד כמה עמותות שעושות את זה מרוכז, ומטיסים אותנו לטיולי נופש, או לטיולי ספורט אתגרי כזה או אחר. אז זהו, ישאלו המאזינים שנמצאים איתנו עכשיו, משפחה גדולה שנוסעת 30 איש לחגוג אירוע, האם כדאי להם לרכוש את הביטוח בצורה מרוכזת, ואם יש לזה יתרונות? אז זה קשור יותר לביטוח פרט, זאת אומרת, סבתא חמודה שרוצה לשלם על כל המשפחה שלה, ביטוח אחד קבוצתי, זה לא מתאים. זה מתאים לנסיעות של קבוצות, ארגונים, עמותות, חטפי, איזשהו גורם משלם שמאגד אותם, ולא משפחתי. משפחתי זה פרט לכל דבר. אבל הסיבה היא מאוד מאוד נכונה, אנחנו רוצים להנגיש לחברות ולארגונים האלה את האופציה, לדעת מראש מה הם רוכשים עבור העובדים שלהם, להיות בטוחים שיש להם אחריות, אומנם על העובדים, אבל רוב האחריות היא שלנו, והם יודעים מראש איך הם נוסעים, ואנחנו רוצים להקל עליהם את התהליך, ושזה חברה או ארגון, זה הרבה יותר קל לעשות את זה ככה, ולכן זה מתאים יותר. זהו, אז מה נחשב ארגון מבחינתכם? כמה אנשים, אתה יודע, גם סוכני ביטוח שצופים בנו ומאזינים לנו כרגע, מבטחים מפעלים של 30, 40, 50 עובדים. האם מפעל כזה שמארגן נסיעה מרוכזת, נחשב כקבוצה בעיניכם ואמור לפנות אלייך? כן, אנחנו מחשיבים קבוצה כמינימום 20. אני חייבת גם לציין שסוכני הביטוח יודעים שאם יש להם חברה או קבוצה שמאוד חשוב להם להוציא מרוכז, אז גם שם אני אאפשר את זה, גם אם זה 15. והמטרה היא באמת כן לתת להם את האופציה הזאת, להוציא את העובדים שלהם מרוכז בצורה פשוטה. אז 20 מינימום ומעלה אפשר להוציא מפעלים, חברות, ארגונים, גם עוסק מורשה, זה לא חייב להיות חטפי. אנחנו ניתן להם את האופציה הזאת וננגיש להם את הממשק שלנו. אוקיי, מיכל, את רוצה להרחיב בנושאים נוספים? אני רוצה כן להגיד ולציין שהביטוח העסקי שלנו מתאים לכל השנה, ובעיקר המון חברות. היום זה קצת יותר נגיש ויותר נפוץ שחברות מטיסות את העובדים שלהם לחו"ל להמון נסיעות עסקיות, ולא כולם יודעים ומכירים את זה, אבל אנחנו מנגישים להם ממשק, פורטל קל ופשוט שמאפשר להם לנסוע עם חשבונית אחת מרוכזת, והיום חברות לא מכירות את זה, אז חשוב שתכירו את זה, ואם יש לכם מבוטחים כאלה, או אנשים שאתם מכירים, גם מנהלי רווחות, שהיום מתנהלים בצורה כזאת שהעובדים שלהם טסים לחו"ל, תציעו להם את השירות שלנו, הוא מקל, הוא פשוט, הוא קליל, והוא באמת נותן את השירות הכי טוב לעובד. אנחנו גם נצטרף לקריאה שלך, לאותם ארגונים, לפנות לסוכן ביטוח, הסוכנים של פספורט קארד, מעורים, יודעים, מקצועיים, ויודעים להתאים גם את אופי החבילה, בהתאם למהות הנסיעה ולכיסויים, כי אנחנו נתקלים הרבה מאוד פעמים באנשים שנוסעים ולא מבטחים את הפעילות המיוחדת שהם עושים בחו"ל, כמו ספורט אתגרי או טיול ג'יפים או כל מה שקשור, וקבוצות בדרך כלל כן נותנות לה כחלק מהטיול עוד שופרים של טיול ג'יפים או פעילות כזאת או אחרת. לא מדובר כאן בבטן גב או בנסיעה עסקית בחלק מהמקרים, וחשוב להתאים את אופי הנסיעה למהות הביטוח ולכיסוי הנכון. וגם הוסיף על מה שאמרת, שסוכן הביטוח יהיה שם להגיד להם ולשים לב שהם באמת יקבלו את הכיסויים הכי טובים שהם מתאימים להם, ולכן בהחלט לפנות לסוכן ביטוח. מיכל שרביט, מנהלת מחלקה עסקית פספורט קארד טראבל. כיף לנו שהיית איתנו. וואי, גם לי כיף, באמת. תודה לך. תודה לך. רדיו צפון 104.5 FM. עכשיו ברדיו צפון 104.5 FM. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד. שלום לכם, תודה שחזרתם אלינו. שעה שנייה מתוכנית מיוחדת, משדר מיוחד, ממשרדי חברת פספורט קארד, חברת ביטוחי הנסיעות והרילוקיישן הגדולה והמובילה בישראל. כל מה שאתם צריכים לדעת, דקה אחרי שאתם מזמינים את החופשה שלכם, את כל התשובות קיבלתם, חלק מהתשובות לפחות קיבלתם בשעה הראשונה, את התשובות הנוספות מקווה שתקבלו בשעה הבאה, ולכן אתם לא הולכים לשום מקום ונשארים איתנו, ומי שיכול לתת לנו את התשובות הטובות ביותר, איך רוכשים ביטוח נסיעות, איך לעשות את זה נכון, איך לקנות את הכיסויים הנכונים. מי להתייעץ הוא ירון בראון, סמנכ"ל מחירות וחיתום בפספורט קארד טראבל. שלום לך ירון, ערב טוב. שלום ליאור, מעניינים. בסדר גמור.
בוא תספר לנו איך עושים את זה נכון. אתה יודע, אנחנו מזמינים חופשה, רוצים ראש שקט. מה אנחנו מבקשים? ראש שקט בסוף. אז בואו נתחיל בדבר הראשון. קודם כל, הדבר הכי חשוב שאנשים בדרך כלל מפספסים, זה בעצם את התזמון של רכישת הביטוח. אנחנו כולנו רגילים לקנות את החופשות והטיסות מראש, כי אנחנו מבינים שזה יוזיל את העלויות. אני עכשיו מחפש חופשה ממש לחודש הקרוב, המחירים הם מטורפים, ולכן אנשים קונים את החופשה מבעוד מועד, חצי שנה, לפעמים גם שנה מראש. אנשים לא יודעים שביטוח נסיעות ניתן להפעיל שנה מראש. ההגנה של ביטוח הנסיעות היא לא רק לטיפולים הרפואיים שתצטרך לקבל בחול, אלא גם לנושא שנקרא ביטול וקיצור נסיעה. אתה בעצם תרכוש את הביטוח חודש לפני, חודשיים לפני, חצי שנה לפני, הוא יעלה אותו דבר, אין שום הבדל. היתרון בלרכוש אותו מבעוד מועד, זה שכיסוי הביטול נסיעה נכנס לתוקף מהרגע שרכשת את הביטוח. אם חס וחלילה בן משפחה נפטר, אם חס וחלילה מישהו חולה במחלה ולא יכול לטוס, אם חס וחלילה יומיים לפני שברת את הרגל, תוכל לבטל את הנסיעה ולקבל את כל עלויות, הטיסה, המלון והוצאות נוספות שיש במהלך החופשה, מחברת הביטוח. הרבה מאוד אנשים מתקשרים לרכוש ביטוח, ממש יומיים לפני, עם איזושהי בעיה רפואית, ובכלל לא מצליחים להתקבל, אז הם לא יכולים לנסוע, אז גם זאת בעיה. ולכן עדיף לרכוש את זה כמה שיותר מוקדם, ממש לשים בראש, איך שרכשתי כרטיס, מיד לפנות לסוכן הביטוח. מה קורה בנושא החיתום, אם אתה, החיתום הרפואי, אם אתה רוכש את הביטוח שנה לפני, במשך השנה הזאת צצים אירועים רפואיים כאלה ואחרים, שיכול להיות שבגינם לא הייתם מקבלים את אותו לקוח לביטוח. אז קודם כל שאלה טובה. אחד הדברים שצריך לזכור זה שכן צריך להתקן את חברת הביטוח בשינוי במצב רפואי. רוב המקרים הם מקרים פשוטים, שבר ביד, שבר ברגל, דברים כאלה, אין שום בעיה לבטח. יש מצבים מורכבים שאנשים פתאום חטפו מחלה קשה לא עלינו, ובמקרה הזה הבן אדם גם לא ירצה לטוס לחו"ל. אז אתה מעדכן, במידה והרופא מאשר לך לטוס, אין שום בעיה, מסדרים את הפוליסה ומתקנים אותה. במידה והרופא לא מאשר, זאת הסיבה שאתה קונה את הביטוח מראש. הרופא אומר לך, אל תטוס במצב הזה, תקבל את כל הכסף, תסיים את הטיפולים, או תהיה באמצע הטיפולים, והרופא יחשוב שזה רעיון טוב שאתה יכול לטוס, אז תוכל לקנות ביטוח. זה אותו נושא החיתום שהזכרנו, ירון, הישראלים לא אוהבים שאתה מבקש מהם למלא טופס הצהרת בריאות, ותביא לי אישור רפואי כזה או אחר, ושם גם מתחילים לעתים החיכוכים שהם לא בצדק, כי אם אתה רוכש ביטוח רפואי, חשוב שחברת הביטוח תדע מכל הבעיות שלך, חשוב שתהיה מכוסה בגין אותם בעיות, גם בעיות קיימות, כי הצערת עליהם. נכון. כמה חשוב לעשות את זה נכון, כמה חשוב לא להסתיר מידע, כי בסופו של דבר, ככל הנראה, יש סיכוי שגם נממש את אותו ביטוח. נכון, אז באופן כללי לתעשיית הביטוח יצא שם לא טוב, לא תמיד באשמתה. יש פה לפעמים גם אשם תורם של לקוחות שלא חושבים שכדאי לנדב מידע על דברים מסוימים. אני אומר תמיד הפוך. תגיד הכל, ככה אף אחד לא יכול להגיד, רגע, לא ידעתי, לא שמעתי, כי לא תמיד אנשים יודעים מה מעניין חברת ביטוח, ולכן חשוב לענות על השאלון בתום לב, ולא לדלג עליו. חלק גדול מהאנשים אומרים, חבל שאמרתי, או לא היית יודע, הדבר הזה מייצר בסופו של דבר בעיות. אנחנו בפספורט קארד בחרנו קצת להפוך, עשינו איזשהו היפוך שרוול. בדרך כלל תמיד אנשים אומרים שהשירות לקוחות נוראים ולא רוצים לשלם לי ולא עושים. אנחנו עשינו את זה קצת שונה. נציגי המחירות בפספורט קארד וגם השאלונים באתר, הם גם מסתכלים על הצהרות עבר שלך. כלומר, אם דיווחת בעבר שיש לך סכרת, המערכת לא תיתן לך לרכוש בלי כיסוי לסכרת, כדי שלא יהיו טעויות ותגיד לא ידעתי, לא זכרתי. הוויכוחים, שאני קורא להם לא ויכוחים, אבל לא משנה, אי ההבנות בין הלקוח או חוסר הרצון לשלם תוספת גדולה, אנחנו מעדיפים ורוצים שהוא יקרה בשלב המחירה, כשאף אחד לא בלחץ ואף אחד לא נמצא בבית חולים, ולהגיד ללקוח שנמצא בבית חולים, לא הצרת, אין לך כיסוי, זה אף פעם לא נגמר טוב. נכון. זה אף פעם לא נגמר טוב. ההורים מהארץ מתקשרים ובלחץ ותוותרו לו, והוא לא ידע כמה זה חשוב, ולכן אנחנו מעדיפים להימנע מזה כמה שיותר, ולתחקר ולהציק ולהיות נודניקים, ואני גאה בזה שאנחנו נודניקים בשלב המחירה. זה מתחיל בעת עשיית הביטוח. הרי אתה יודע, אתה שואל את הלקוח הישראלי הממוצע, מה מצב הבריאות שלך, אז הוא יגיד לך, הכל בסדר, ואתה סובל, אין לי שום בעיות. והוא שכח שלפני 5 שנים הוא עבר ניתוח לב פתוח, ולפני 10 שנים גילו לו מחלה קשה, אמנם הוא עברי, אבל זה מופיע בתיק הרפואי. מה ההמלצה שלך לציבור שמאזין לנו כרגע,
לוודא שהכל מופיע, שהכל רשום, כדי שתיתקע במדינת עולם שלישי בלי כיסוי, תקבל את הפיצוי הנכון. אז ההמלצה היא כמובן לענות בתום לב ובחפץ לב לכל השאלות ששואלים, ואם לא בטוחים במשהו, אז ללכת ולבדוק. הדבר הכי גרוע שאתה יכול לעשות, זה להגיד, נראה לי, אני לא זוכר, כן זוכר. הנציגים שלי אגב מונחים, כשמישהו עושה להם לא, הם יודעים שמגיע לפני לא, ובעצם אני לא בטוח בזה, ועדיף אולי לקבל מסמכים. אני כן יכול להגיד לך שיש אוכלוסיות מסוימות, שאנחנו דורשים מסמכים רפואיים, כדי לא להיכנס לפינות האלה, לדוגמה, אנשים מבוגרים, נתת דוגמה, כן זוכר, לא זוכר. אנשים בני 80 לא זוכרים את כל ההיסטוריה שלהם. מבחינתם, משהו שלך, אותו בן אדם לא מאוד מבוגר, נראה מהותי, להם הוא לא נראה מהותי. זה שחטפו התקף לב לפני 12 שנה, מבחינתם זה עבר, זה נגמר, הם בסדר. מאנשים בגילאים מאוד מבוגרים שנוסעים ליעדים רחוקים או לטיולים מאוד ארוכים, אנחנו דורשים מסמכים רפואיים כדי לבטל את האפשרות שתהיה אי הבנה בהמשך הדרך. אז חשוב מאוד להגיד הכל, ואם אתה לא בטוח, אז ללכת ולבדוק בדוח בקופת חולים או להתייעץ עם הרופא, כי זה לא המקום שבו אתה רוצה לעשות טעויות. וגם סוכני הביטוח שמאזינים לנו כרגע, נדרשים לדובב את הלקוח, לשאול אותו, לחקור, להציף את אותם סוגיות שיעלו אחר כך אם לא יופיעו בזמן. לגמרי. חשוב, באמת חשוב לסוכני הביטוח לא להקל ראש בזה ולא לוותר. יש לי הרבה שעות שיחות עם סוכני ביטוח, ברוב המקרים הם באמת מבינים את החשיבות ויודעים. יש כאלה שאומרים, נו, תוותר לו, אל תיקח לו, הדברים האלה בסופו של דבר מייצרים בעיות, בסוף נכון. בא נציג שירות, לא רואה כיסוי, מתחילות בעיות, עדיף תמיד להציר על הדברים ושהם יהיו רשומים. ירון, איך המלחמה משפיעה על מחירת ביטוחי הנסיעות לחול? אנחנו שומעים על התעוררות של אנשים שרוצים לצאת ולנשום, מצד שני, כל יום אירוע אחר בחול שאומר לנו עצור, אתם לא רצויים כאן. אז תראה, האירועים האלה ביחס לכמות הישראלים שנוסעת לחול הם מינורים, בסדר? השקנו גם אפליקציה בתחילת המלחמה שנקראת חדר המצב, שמדווחת לך במידה ויש הפגנות או מקומות שאתה לא רוצה להגיע. מן הסתם, לא יכול להגיד שזה הדבר הכי נעים, גם אם אתה נמצא ביוון, בעיר אחרת או באי אחר, ואתה שומע שבאי מסוים עשו ככה, אז אתה מרגיש לא נעים. That's life, ואנשים רוצים בסופו של דבר לצאת ולהתרענן, אחרי כמעט שנתיים בלתי אפשריות, נכון. קשות, אין לך מושג כמה חיילי מילואים אנחנו מבטחים, כמה פצועי מלחמה אנחנו מבטחים. האנשים האלה צריכים את זה כדי לצאת ולהתאוורר בחופשה שהיא ביד אחר ובמקום אחר. עובדתית, יש לנו בחודשים האחרונים מאות אלפי אנשים שבילו בחול ולא קרה להם כלום. כן, יש מקרים לא נעימים. כמו שאמרתי, אלה החיים, ואני בטוח שברגע שהמלחמה תיגמר, גם הדברים האלה יגבעו לאיתם, כך חודש, חודשיים, 3 הדברים האלה יפסיקו. זה לא נעים, אבל עדיין אנשים רוצים בהחלט לצאת לחול, וזה היו שנתיים של הרבה ups and downs, הרבה עליות וירידות, פה מלחמה עם איראן, פה מתקפה פה הפסקת אש. אנשים מנצלים את הרגיעות האלה, ולדעתי זה כבר גלגל שעכשיו לא יוכלו להחזיר אותו אחורה. ירון, תן לנו כמה דגשים, אתה יודע, לציבור המאזינים שלנו מתכנן חופשה, אנחנו מכירים את המשפטים הקבועים האלו שאני לא מסכים להם. יש לי ביטוח דרך קופת חולים, ביצעתי דרך כרטיס האשראי, בקופת חולים מכירים את התיק הרפואי שלי. מה הם הדגשים שפספורט קארד מובילה בהם, ובאמת הם ההבדל האמיתי בין סתם ביטוח לביטוח נכון. אז בואו נפרק קודם כל את מה שאמרת מבחינת ערוצי הפצה. כשאני נכנסתי לתחום הזה, כשהקמנו את החברה בשנת 2012, אני הבנתי כלום ושום דבר בביטוח נסיעות, והלכתי ובדקתי מה אנשים עושים, איפה הם קונים, למה הם קונים. היו 3 ערוצי הפצה מרכזיים, זה היה משרדי נסיעות, חברות כרטיסי אשראי וקופות חולים. לכל אחת יש את הסיבה שלה למה אנשים רוצים לרכוש שמה. אם אנחנו מתחילים בקופת חולים, אז אמרת עכשיו את הדבר שאני הכי מחרפן אותי, קופת חולים מכירים את התיק הרפואי שלי. אנשים צריכים להבין, קופת החולים משמשת פה כצינור לקבלת כסף. היא מעבירה מידע על אנשים, אתה רוצה לרכוש אצלי ביטוח, הביטוח הוא לא שלה, היא לא רשאית לבטח, חברה חיצונית היא מוכרת. נכון, ברוב המקרים זה כלל, בחלק מהמקרים חברות אחרות, ולחברה הזאת אין שום מידע רפואי. הדבר הזה הוא כל כך בעייתי, מכיוון שהרבה אנשים בכלל לא מדווחים על הבעיות שלהם, כי הם בטוחים שבצד השני יושב ויודעים אותם, כן. רופא בחלוק לבן שעובר על התיק, שטות גמורה. הנושא השני של ערוץ ההפצה זה משרדי נסיעות.
אתה מכיר טוב את הנושא, טיפלת בו במשך שנים בתפקידך בתור נשיא הלשכה. האנשים האלה, עם כל האהבה שלי, הם אמנם מומחים בלסגור לי חופשה בקורפו ולהגיד לי איפה יוצאת ההפלגה לשם ומה לעשות. אבל הם רחוקים להיות מומחים בביטוח. אין להם מושג מבחינה רפואית, מה אתה צריך להציר, מה המשמעויות של כל דבר אם לא תציר, ולכן אני ממליץ לרכוש ביטוח אך ורק אצל איש מקצוע. חברות כרטיסי אשראי, פעם הייתה בעיה יותר גדולה, היום יותר קטנה, בסוף אתה מקבל רובד בסיסי בחינם למשך 5 ימים, שאר הדברים עולים לך רגיל, שאר בני המשפחה עולים רגיל. לא חושב שזו הטבה שהיא כל כך יוצאת דופן על מנת שאנשים יעשו אותה. בסוף, אם אני צריך לתת טיפ באחד הדברים שחשובים, זה דווקא לגבי נושא של איפה לרכוש. אז אמרנו, זה בעל מקצוע, מישהו שיכול לענות לך באמצע הלילה, לעזור לך, לפשר בינך לבין חברת הביטוח, אבל זה גם הנושא של אתגרי. יש לאנשים בראש איזשהו, נשמע להם אתגרי, כאילו הכל זה בנג'י ולקפוץ ממטוסים ולצנוח. אתגרי זה גם דברים נורא בנאליים. יש לנו סיפור מאוד מאוד עצוב לפני כשבועיים על אבא ושני בנים, שיצאו לאיזשהו טרק לא מאוד מורכב, לא באמזונס, איפשהו באירופה, אני לא זוכר את היעד, וזה היה מקרה שזכה לחשיפה רחבה חשיפה גדולה, מכיוון שהוא נגמר לא טוב. נכון. הם פשוט, האבא ואחד הבנים, האבא נפל, הבן ניסה לתפוס אותו, נפל אחריו, וטרק זה כיסוי אתגרי. פארק חבלים, שנוסעים עם כל הילדים ליער השחור או לאוסטריה, זה כיסוי אתגרי. צריך לקרוא טוב מה כל חברה מגדירה. רוב החברות מגדירות פחות או יותר אותו דבר, אבל יש דברים כמו בננת ים, כמו קייקים, דברים נורא בנאליים שכולם עושים, טיול טרקטורונים, טיול ג'יפים, כל הדברים האלה הם אתגרי ברוב חברות הביטוח, אז חשוב לבדוק ולשאול את השאלות האלה, כי העלות היא לא מאוד יקרה ברוב החברות. זהו, ירון, זה גם מסביר את הנושא של לעתים הבדלים במחירים. אנשים, אתה יודע, מוצאים אלפי שקלים או אלפי דולרים על חופשה, ובסוף, כשמגיעים לנושא הביטוח, כמו בכל ביטוח אחר, גם בביטוח רכב זה קיים. נכון. מגיעים מחפשים את הפחות שקל, וכאן נכנס נושא, באמת החשיבות, המקצועיות, היקף הכיסוי, היכולות גם של פספורט קארד, להגיע לכל מקום, לתת את המענה, כי זה מה שאתם עושים, אתם עושים רק את זה. נכון. מהבוקר עד הערב יש פה בערך 600 איש, שמתעסקים אך ורק בביטוח נסיעות. אני לא נוגע בכלום שהוא לא ביטוח נסיעות, אני יכול לעזור, אבל כל ההתעסקות שלי מהבוקר עד הערב, בסופו של דבר היא ביטוח נסיעות. אני אגיד לך את מה שאני אומר לכולם לגבי הבדלים במחיר. בסוף, יש הבדלים במחיר. אנחנו גם נותנים יותר added value, ויכול להיות שהלקוח אומר, לא, אני לא יודע אם אני צריך את זה או לא צריך את זה. בסוף ההסתכלות צריכה להיות כזו. גם אם אני עולה למשפחה עוד 50 או 60 דולר, אותו בן אדם נמצא בחופשה שעלתה ככל הנראה 15,000 דולר. הוא ייכנס לדיוטי פרי ויפרק בלי הכר סנדוויצ'ים בארומה ושתייה מפה וקפה משם. וישאיר את האוטו בחניון. וישאיר את האוטו בחניון, וכל הדברים האלה יגיעו להרבה יותר מ-50 דולר. אז אני תמיד אומר לאנשים, אני מניח שלא בחרת את המלון הכי זול, ואת היעד הכי פח, אתה רוצה ליהנות, אתה רוצה להיות בחופש, אתה רוצה שקט, בסוף ביטוח זה סחר בסיכונים. נכון. אני נותן לך, לא לדאוג, אני אדאג בשבילך, תשלם לי כסף, אני אדאג בשבילך. ולכן זה סכום קטן בשביל לא לדאוג בחול. אנחנו איתך ומחזקים את האמירה הזאת בכלל היא נכונה לכל שוק הביטוח, הזול הוא יקר ומחפש את הנכון ולא את המחיר. ירון בראון, סמנכ"ל מכירות וחיתום בפספורט קארד טראבל. נכון. תודה שהייתם איתנו. תודה רבה. שהיית איתנו, תודה לך. תודה רבה. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד. אז רכשנו את הביטוח הנכון, התייעצנו, בדקנו וקיבלנו את הפוליסה, אבל בסוף יש מי שצריך לממש אותה, מי שצריך לשלם תביעות, מי שצריך לאשר תביעות, ומי שצריך לתת לנו את הפתרון הנכון שאנחנו נמצאים במצוקה בארץ זרה. יש שניים כאלה, קים ידיד, סמנכ"לית שירות הלקוחות של פספורט קארד. שלום לך, ערב טוב. שלום, שלום. ויותם קצף, מנהל חדר המצב של פספורט קארד. שלום. שלום לכם, תודה שאתם הצטרפתם אלינו, תודה על האירוח כאן. נתחיל איתך, יותם, בוא תספר לנו קצת מהתקופה האחרונה, תקופה סוערת. אנחנו זוכרים גם את המהומות באמסטרדם, וגם את כל מיני אירועים כאלה ואחרים, שבסוף חדר המצב
גם נתן את הפתרון, גם הזהיר ישראלים אחרים שנמצאים בחול. ספר לנו קצת על הפעילות שלכם. נכון, אז כמו שאמרת, באמת בתקופה האחרונה, חדר המצב נאלץ לנטר באופן מוגבר את המצבים שקורים בחול, כל אירועי האנטישמיות, דברים שבאמת קורים יותר ויותר. הזכרת את אירוע אמסטרדם, אז למשל שם, אוהדים של קבוצת מכבי תל אביב שהותקפו. נכון. באמת היינו הראשונים להוציא מטוס כבר בשלב מאוד מוקדם של האירוע לחול עם צוותים שלנו כדי לחלץ פצועים שהיו שם. אירוע מאוד מאוד מורכב, אנשים פחדו לצאת לקבל טיפול לבתי חולים, היינו צריכים לדאוג להם שיביאו להם רופא למלון שיראה אותם. ובאמת עוד המון אירועים שקורים יותר ויותר ככל שאנחנו מתקדמים בתקופה הזאת. אנחנו מדברים על 3,600 מקרים מורכבים בתקופה האחרונה, מהם 1,900 הסתיימו בהטסה רפואית, שזה מספר חסר תקדים. נכון, המון אירועים עם הטסות רפואיות, שאני אגיד גם בתקופה כזאת היא מאוד מורכב לבצע הטסות רפואיות לישראל, כשמצב הטיסות הוא לא... שהשמיים סגורים בחלק מהזמן. ונדרשת כאן הרבה יצירתיות, ואנחנו דואגים לזה. וכל נושא ההזרות שאתם מודיעים למעשה בהודעת SMS לישראלים, אל תיגשו למקום כזה או אחר, כי מתקיימות שם הפגנות או פעילות או סכנה עוינת כזאת או אחרת, זה שירות ייחודי שהוא רק של פספורט קארד, נכון? נכון, זה שירות ייחודי שלנו, בעצם בחדר המצב שאנחנו מפעילים, ובאפליקציית חדר המצב, שבו אנחנו מטריעים לישראלים ששוהים בחו"ל, לכל הישראלים, כל מי שיש לו את האפליקציה, והחדר מצב שלנו מנטר כל הזמן 24/7 את האירועים שקורים, כולל ממש עכשיו בזמן שאנחנו מדברים באזור קמבודיה, תאילנד, מוציאים שם מטרה לישראלים, ואנחנו כל הזמן מטריעים להם ונותנים להם הנחיות. קים, אז בואי, מנקודת המבט שלך, את מנהלת למעשה שירות לקוחות, שנותן שירות ל10 מיליון איש בישראל, רבים מהנוסעים לחול, רוכשים את הביטוח דרככם, את צריכה לתת את השקט. עד עכשיו ראיינו את מי שמבטיח רק. בסוף את זאת שצריכה לתת את השקט ואת הפתרון המיידי. חד משמעית. אחד מהנושאים האסטרטגיים אצלנו בחברה זה השירות ללקוח. מוצר ביטוח, במיוחד מוצר ביטוח נסיעות לחול, הוא לא משהו שהוא מוחשי. אנשים קונים כי הם חוששים, כי הם רוצים שיהיה להם איזשהו ביטחון כשהם נמצאים בחול לכל מיני תרחישים לא צפויים. אנחנו בפספורט קארד משקיעים משאבים עצומים כדי להיות שם בכל תרחיש. מאירוע של עיכוב כבודה, שעל פניו זה אירוע יחסית שקל לטפל בו, אבל בסוף בשביל מבוטח הקצה גם זה אירוע דרמטי מאוד בשבילו. דרמטי מאוד, והצלחנו גם לתת פה פתרון שהוא ייחודי לפספורט קארד, שזה גם העיכוב הראשון, שזה תשלום בריל טיים של $150, וגם מי שמתעכבת לו הכבודה מעל 5 ימים מלאים, זכאי לפיצוי נוסף של $850. זו החברה היחידה שנותנת $1,000 למי שנמצא בחול, שהמזוודה שלו לא הגיעה, כדי לפחות לתת שקט תעשייתי גם בחלק הזה. זה שקט מיידי, כי אנשים מגיעים אחרי טיסה של 12 שעות, היו בשדה לפני זה, במקרים רבים הם 20 שעות כבר על הרגליים, ומגיעים ופתאום המזוודה לא נמצאת. ולא נמצאת, והדבר הראשון שרוצה זה להגיע למלון, להתקלח נכון. והכסף הזה שמוזרם לו לכרטיס, נותן לו את האפשרות לרכוש באופן מיידי מוצרים לפחות לימים הראשונים. נכון. ממש בריל טיים הוא מקבל את הכסף לכרטיס, יכול למשוך אותו מכל כספומט שזמין לו ביד ולקנות את כל הדברים שנחוצים לו. זה חלק מדוגמה אחת מהאין סוף פתרונות יצירתיים שאנחנו עובדים עליהם יום-יום כדי לספק לכל אירוע שקורה בחול. התחלתי עם הכבודה, בסוף יש פה מוקד חירום שעובד 24/7, שאנשים חוששים מאירועי חירום, אבל באמת זה קשת של מקרים שעלולים להתרחש בחול. גם אירוע רפואי, יש דרגות מסוימות לאירוע רפואי. אירוע יכול להתחיל אני לא מרגיש טוב, ולילד יש חום, אז אנחנו יודעים לחבר אותו מיד עם רופא דובר עברית 24/7, ואם זה לא עוזר, אז לשלוח לו רופא במלון
מאות יעדים בעולם, ואם גם זה לא עוזר, אז הקו הנוסף זה להפנות אותו ולקבל טיפול רפואי ביד, אם זה מרפאה או בית חולים, ואירועים משמעותיים יותר, כמו תאונות או אשפוזים, אלה האירועים שעוברים לטיפול וניהול חדר המצב, ועלולים להסתיים גם בהטסה רפואית. וכל זה בשוטף, אבל אנחנו יודעים שאתם מתמודדים עם אתגרים בזמן מלחמה, זה דבר שאף מדינה לא מתמודדת איתו, ובטח לא אף חברת ביטוחי נסיעות בעולם, נכון? כי אנחנו במדינה ייחודית, ואתם שם, הייתם שם ואתם נמצאים שם. אז אנחנו ב7 לאוקטובר עברנו בעצם כולנו סדנה של ניהול משברים בריל טיים. באמת שמ7 באוקטובר אנחנו פשוט כל פעם מנהלים משבר אחר. משבר הגדול היה ב7 לאוקטובר, ולאחר מכן מדי פעם השמיים נסגרים, מדי פעם חברה גדולה מודיעה על ביטולי טיסות לישראל. חשוב להבין שכל אירוע כזה זה טלטלה במוקד, זה אלפי ישראלים שעבודים, הם לא יודעים מה לעשות, רגע, יש טיסה, אין טיסה, יש כיסוי, אין כיסוי. כל שינוי כזה שמתפרסם בתקשורת, אחרי שניות אנחנו כבר מרגישים את ההשפעה שלו במוקד. זה הערכות אין סופית. כל יום אנחנו מנהלים חמ"לים מאירוע קטן לאירוע גדול, בשביל לתת מענה ללקוחות. אני מניח שקרסתם גם בלילה של איראן, במתקפה המפורסמת, כולם התקשרו, ושאנשים גם לא יודעים איך לחזור לארץ, מתקשרים על הביטוח, לא שזה אירוע מכוסה, אבל לפחות רוצים לקבל מענה. נכון, ישראלים זקוקים להכוונה. אנחנו למדנו את זה היטב, ואנחנו כאן כל הזמן כדי להקדים אפילו את המסה של הפניות למוקד, לייצר את כל התכנים שיכולים לעזור להם, ומה לעשות, ולמי לפנות, ולהנגיש להם מספרי טלפון של חברות תעופה, כדי לסייע במעט שאנחנו יכולים, גם בעולמות שאולי לא מכוסים בביטוח, אבל לפחות להיות כאלה שמספקים את המידע ונותנים איזושהי תחושת ביטחון, גם למי שתקוע מסיבה כזו. יותם, איך זה קורה? אתם שומעים על אירוע שדורש חילוץ, דורש הטסה רפואית, דורש החזרת גופה לפעמים. מה הסדר הפעילות? בוא תספר לנו קצת. אז תראה, לכל אירוע יש את הסדר התרחשויות שלו, אבל בגדול אנחנו יוצרים קשר עם מי שצריך, בסדר, אם זה המבוטח, אם זה משפחה של המבוטח, ובעצם מתחילים לגלגל שרשרת של פעולות מבחינת הייעוץ הרפואי, הייעוץ הרפואי המקצועי, ואיך אנחנו מטיסים את הבן אדם, ואם אפשר להטיס אותו. ואחרי שאנחנו מבינים שאפשר להטיס אותו, אז נושא הלוגיסטיקה, איך עושים את זה, איך סוגרים את הטיסה, ומכאן ממשיכים בעצם עד שאנחנו מביאים אותו לבית חולים בארץ להמשך הטיפול. התמונות של השליחים שלכם בסרבלים, במטוסים עם הציידניות וסמלי הרפואה הן מפורסמות, תמונות האלה בכל מקום. פספורט כבר הפכה באמת לנושאת הדגל, לעמוד האש לפני המחנה בנושא הזה. איך זה לייצג חברה כזאת, חברה שבאמת נותנת פתרון לאנשים ברגעים קשים, שהם במדינה זרה, לא תמיד יודעים את השפה, הם מרגישים עבודים, והנה אתם מגיעים לשם, וכמעט לכל מקום. אני חושב שמדובר בשליחות מטורפת. בסופו של דבר, אנשים טסים לחופשה, בסדר? אנשים טסים ליהנות. והם נמצאים ברגעים קשים, ברגעים מאוד מאוד קשים, וזה שזה במדינה זרה רק הופך את זה לפי 10 יותר קשה, וזה שאנחנו יכולים להיות שם ולתת את הכלים והתמיכה והליווי, ולהפוך את הסיטואציה הזאת למשהו שבסוף הם דווקא יזכרו לטובה, לסיטואציה חיובית אפילו, זה משהו שהוא מדהים, זה שליחות, וזו הסיבה שאני ואנחנו עושים את זה. איך סוכני הביטוח משתלבים בכל זה, בסיטואציות הקשות האלו, כי בסוף בן אדם שנמצא במצוקה, רוצה לדבר עם מישהו שהוא מכיר, והוא מתקשר לסוכן שלו, שהוא מכיר אותו הרבה מאוד שנים, והסינכרון הזה חייב לעבוד ביניכם גם. נכון, אז בעצם יש לנו מערך מאוד מסודר, של מה קורה כשמתחיל אירוע כזה עם מבוטח, או עם כמה מבוטחים, ובעצם איך אנחנו מעדכנים את סוכן הביטוח של אותו מבוטח, ומשאירים אותו כל הזמן בלופ, ונותנים לו את העדכונים באופן מקדים, כדי שהוא יוכל לשקף אותם למבוטח, ולהיות שם תמיד בשבילו, ולהראות לו שהוא מבין ויודע, ובעצם לחבר אותו לכל הסיטואציה. אתם הכנסתם את המושג ארם, נכון? אנחנו מכירים את המושג ארן, אבל ארם זה אירוע רב מבוטחים. אוקיי, ספר לנו על אירוע כזה. אז בעצם, למשל,
בעצם כל הרן, בסדר, שאנחנו מזהים, כל אירוע שקורה בעולם שיש בו פוטנציאל להשתתפות של ישראלים, אנחנו מראש מכנים אותו כהרם אצלנו, אירוע רב מבוטחים. כי כמי שמוביל היום את השוק, אנחנו מבינים שכנראה שיהיו שם הרבה מבוטחים שלנו, אם לא רוב אפילו. ולכן ככה מתייחסים לכל אירוע. למשל באמסטרדם, מה שדיברנו קודם, אנחנו מראש מבינים שזה אירוע שיש לנו בו הרבה מבוטחים, וככה אנחנו פועלים. זו נקודת ההנחה שלנו. יותם, מה הקשר שלך לאלון? בוא תספר לנו. אז אלון הוא בעצם, אני אחיין של אלון, הוא אח של אבא שלי. אוקיי. כי לי יש פינה חמה בלב לאלון, ואני חושב שהוא הקים יש מאין, באמת, עשה משהו בישראל. הקים משהו, חברה שהיא לא רק חברה כלכלית, היא לא רק חברה שנותנת שירות, היא נותנת ביטחון אמיתי, ומדובר כאן במהפכה של ממש שהולכת ומתחדשת כל הזמן. אז כנראה ששותלים תפוזים לא צומח צנו, נכון? חד משמעית. אוקיי, הקים ידית, סמנכ"לית שירות הלקוחות של פספורט קארד, פחדת קצת מהרעיון, עבר טוב, לא? עבר מצוין. יופי. יותם קצף, מנהל חדר המצב של פספורט קארד, תודה לשניכם, תודה שהייתם איתנו. תודה לך. תודה לך. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד. אז מאחורי כל השינויים שפספורט קארד מובילה בשנים האחרונות, גם קיימים שינויים טכנולוגיים. למה חברת ביטוח בכלל צריכה חטיבת פיתוח טכנולוגית? ערב טוב לשפר אבלסון, מנכ"ל פספורט קארד לאבס. שלום לך שפר. שלום וברכה. זהו, אנחנו מראיינים אותך מחול, אתה עצמך כרגע בחול. נכון. אוקיי. בחול. אז בואו תספר. ביוון. יוון, הנה, דיברנו פה גם עם רונית וגם עם אלון מעברי, כן, הפכה ליעד מסוכן, אבל בואו נדבר על הנושאים שאתה עוסק בהם, והם הפיתוחים הטכנולוגיים. בוא ספר לנו, עם אילו אתגרים אתה מתמודד? אז אני מנהל את החטיבה הטכנולוגית של פספורט קארד, ואנחנו בנויים בצורה כזאת שיש חטיבה שמשרתת את הצרכים של כל הקבוצה, גם החברות בחול וגם החברות בישראל. והסיבה שאנחנו בנויים בצורה כזאת, כי הטכנולוגיה היא כלי מאוד משמעותי בכל ה-DNA והצורה שבה פספורט קארד עובדת בשביל לתת שירות ללקוחות. ולכן בנינו את זה בצורה כזאת לתת פוקוס מאוד מאוד גבוה על הטכנולוגיה, יחד עם כמובן השירות האנושי המעולה שהחברה מספקת. אוקיי, ועם אתה נדרש להתמודד, אנחנו שומעים על מהפכת התשלומים, על הכרטיס החדש שלכם, אנחנו מכירים את הכרטיס שמשלם בחול הוצאה מיידית, וכסף מוזרם ישירות לכרטיס של הלקוח. כל זה דורש פיתוח טכנולוגי לא פשוט, אנחנו מניחים. נכון, הפיתוח הטכנולוגי הוא מאוד, מאוד מורכב, וכמו שאמרתי הוא חלק מה-DNA של הקבוצה. אנחנו בעצם תומכים בצרכים העסקיים של הקבוצה לאורך שנים רבות. הכרטיס שעד עכשיו שימש לתשלום תביעות היה אחד מאבני היסוד הטכנולוגיים שהובילו את הקבוצה קדימה. ובאמת השקנו עכשיו פתרון חדש של פספורט קארד פיי, של ממש לצריכה אישית, וזה פרויקט ענק שאנחנו עובדים עליו בשנתיים האחרונות, פרויקט מאוד מורכב, גם בתחום חדש עבורנו, גם עם טכנולוגיות מאוד מתקדמות ומורכבות בדרך, אירוע שונה מאוד בתכלית מאירוע ביטוח, ממערכות של ביטוח, אפילו מעצם העובדה הפשוטה שרמת הזמינות של המערכות צריכה להיות מאוד גבוהה, להיות בסיטואציה של לקוח קונה בזארה או בכל מקום אחר ולא עוברת לו העסקה, זה משהו שהוא לא יכול לקרות. נכון. אז באמת הטכנולוגיה פה סביב הדבר הזה הייתה מאוד מורכבת, עבדנו לה קשה ומאוד מתרגשים שהמוצר הזה יצא עכשיו לשוק. אתה יודע, שפר, מהפכת ה-AI, הבינה המלאכותית, תופסת תאוצה גם בתחום הביטוח, בתחום חברות הביטוח, מה שמעמיד בסימן שאלה את נחיצות חלק מהעובדים אפילו בחברות בשנים הקרובות. איפה זה פוגש אתכם?
אז אנחנו באמת, המהפכה הזאת משפיעה על כולם, כמובן גם עלינו. אני חייב להגיד שיש בה המון יתרונות והמון אפשרויות שהיא מספקת מצד אחד, ומצד שני אנחנו נמצאים במציאות ותפיסת שירות ללקוח, שיש דברים שאי אפשר להחליף את המגע האנושי, בטח בתחום שבו אנחנו עוסקים, שאנחנו פוגשים את הלקוחות מקרה קצה, מקרה חירום, מקרים שהשיחה עם בן אדם ולהבין מה קורה בדיוק היא נדרשת. אז הטכנולוגיה בתפיסה שלנו היא Game Changer בהרבה מאוד מובנים, בתהליכי שירות, בתהליכים פנימיים שלנו, אפילו בתהליכי הפיתוח אנחנו מתייעלים. אז אתה יודע, אני ארחיב את השאלה. טכנולוגיה שעוזרת. איפה זה פוגש את הלקוח? עזוב את סוכני הביטוח ואת עובדי החברה, איפה זה פוגש את הלקוח בסופו של דבר, את לקוח הקצה? מה עוד אתם יכולים לשפר גם מבחינת חוויית הלקוח באמצעות הבינה המלאכותית? אז אני אתן כמה דוגמאות שכבר קורות. למשל, יחד עם פספורט קארד פיי השקנו בוט שמשפר את רמת השירות, ובעצם בשיחה חופשית אתה יכול לשאול את כל השאלות, לקבל הכוונות לעמדות לקבלת החזר מע"מ, וכל מה שהשירות הזה נותן. דוגמה שנייה, למשל, בעולמות של רכישת פוליסה, שבה אנחנו באמצעות AI מציעים ללקוח ועושים לו התאמות הרבה יותר מיטביות לצרכים שלו בכיסויים שהוא צריך בפוליסה. חוויות השירות מאוד משתנות, דרך הגשת תביעה במידה וצריך, וזה לא דרך הכרטיס. זאת אומרת, זה פוגש את הלקוח בהמון מקומות, כמובן עד הרגע שבו נדרש מגע אנושי. זאת אומרת, זה לא תחליף, זה פשוט לתת את האקסטרה הזה, הנוסף. נכון, אין תחליף למקצועיות. שיכול לתת ללקוח חוויה טובה. אין ספק. שבר אבלסון, מנכ"ל פספורט קארד לאבס. היה לנו תענוג לשוחח איתך. אנחנו הגענו אליכם למטה פספורט קארד, בדיוק אתה ברחת לחול, אבל הנה, הצלחנו לקיים שיחה ולקבל את התובנות שלך. תודה שהיית איתנו. בכיף, בכיף. תודה רבה. תודה רבה לך. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד. אנחנו חוזרים למהפכת התשלומים של פספורט קארד, בשורה של ממש הרעידה בצורה חיובית את מדינת ישראל השבוע, כן? פספורט קארד פתרו לנו את הבעיה, את בעיית המרת המטבע, את בעיית המיסים שאנחנו רוכשים מוצרים בחול, פתרון של ממש. ומי שמובילה את אותו פתרון היא דנה קצף, סמנכ"לית שיווק בפספורט קארד פיי. מה זה פספורט קארד פיי? בואי ספרי לנו. אז אני רק יתקן, מי שמוביל את הפעילות זה איציק אבקסיס, שככה בשנתיים האחרונות ממש ככה הוביל, זה היה פרויקט מאוד מאוד קשה לפיצוח, אנחנו כבר, קצת אני אספר לכם עליו. אבל כן חשוב לי... אבל את מפקחת מלמעלה. כן, ברמה שיווקית חד משמעית, חשוב לי לפרגן לו. אז פספורט קארד פיי זה בעצם שירות חדש שיצא באמת השבוע. השירות הזה בעצם מאפשר למבוטחי פספורט קארד להפוך את הכרטיס שלהם בעצם לכרטיס תשלומים. אותו כרטיס שאנחנו מכירים, כרטיס הנסיעה. אותו כרטיס שאנחנו מכירים. כן. שמשמש אותנו להוצאות הביטוח שלנו. אגב, זה תהליך שעדיין קורה ולא משתנה, ובעצם אנחנו מאפשרים ללקוחות שלנו לחבר את כרטיס האשראי הפרטי שלהם לכרטיס הפספורט קארד, בעצם לתת לנו אישור לבצע חיובים בו, ובעצם בכל פעם שאתה תבצע תשלום בחול, הכרטיס פספורט קארד בעצם ינטרל כל עלויות של עמלה, או המרת מטבע, ובנוסף לזה, תהיה לך את האפשרות לקבל החזר אוטומטי לכרטיס האשראי שלך, של כל הוצאות המע"מ שלך. שבזה עוד מעט אנחנו ניגע, אבל איך זה מבוצע, דנה, בפועל? איך אנחנו נוסעים לחול,
כשאנחנו סוגרים את ביטוח הנסיעות, אנחנו אמורים למסור גם את כרטיס האשראי לצורך תשלום הביטוח, ובאותו כרטיס אנחנו יכולים לסנכרן אותו לכרטיס האדום של פספורט קארד, ומאותו רגע אנחנו משלמים בכרטיס האדום. נכון מאוד. הכרטיס האדום בעצם מתחבר גם לארנקים הדיגיטליים של גוגל פיי ואפל פיי, זאת אומרת שאפשר יהיה גם לשלם באמצעות הטלפונים כפי שאנחנו מכירים. בעצם התהליך, מסע הלקוח, אם אנחנו יורדים לפרטים, בעצם הלקוח מבצע רכישת ביטוח נסיעות, אם זה דרך הסוכן, או דרך האתר, או... רצוי דרך הסוכן. רצוי מאוד דרך הסוכן. לרוב גם מי שמפעיל דרך האתר זה דרך הסוכן, בעקיפין. וכמובן, בסוף תהליך הרכישה, הוא יקבל הצעה להצטרף לשירות פספורט קארד פיי. שם הוא בעצם נותן לנו אישור להשתמש, לחבר את כרטיס האשראי שלו להוצאות התשלומים שלו בחו"ל. שנעשה כמובן בצורה בטוחה, יש לומר, ומאובטחת חד משמעית, הכל מאובטח וברור גם, הוא לא נדרש למלא אקסטרה פרטים. אחר כך הוא התבקש בעצם להוריד אפליקציה, שנקראת פספורט קארד פיי, יושבת בכל חנויות האפליקציות, ובעצם שם הוא מזדהה כלקוח, מתבקש להציג מספר תעודת זהות ומספר טלפון נייד, בעצם אנחנו מאמתים שזה אכן הלקוח, ומאותו רגע בעצם הוא מקבל חיווי לאפליקציה על כל ההוצאות שלו בחול ברגע שהוא מבצע את התשלום. שהאפליקציה נמצאת בטלפון והוא גם יכול לשלם באמצעות הטלפון, כפי שאמרת. נכון מאוד. ובנוסף לזה אתה מקבל חיווי, הלקוח מקבל חיווי על כל החסכונות שלו. זאת אומרת שעכשיו הוצאתי 100 יורו בזארה, אני מקבלת באותה סליקה גם את אחוז המע"מ שאני רשאית לקבל בחזרה, וגם את העמלה שנחסכה ממני. זאת אומרת, מה סך החיסכון שיצרתי באותה טרנזקציה. מהפכה של ממש. אני יכול להגיד לך שאחרי שהכרזתם על המהפכה הזאת בכנס שלכם בשבוע שעבר, פנו אליי סוכני ביטוח רבים שאמורים גם לשווק את אותו כרטיס, וחלק מהם היו בספקות, האם זה יתפוס, האם הלקוח הישראלי יסתגל לזה מהר, ולפי ההסבר שלך זה קל, זה פשוט, זה נגיש, וכמו שלקח זמן להתרגל לכרטיס האדום של פספורט קארד, שהיום נמצא אצל כל אחד, מה יותר פשוט מזה? הרי אנחנו מכירים את הסיטואציה שבה אנחנו מגיעים לשדה התעופה, רצינו לקבל החזר מס על רכישות מסוימות, אנחנו רואים את התור בשדה התעופה בחול, שבו אנחנו צריכים לעמוד כדי לקבל את ההחזר ולהגיש חשבוניות, וברבים מהמדינות פותחים לנו את המזוודה, כדי שנראה פיזית שרכשנו את המוצרים האלו. את מתחילה להתגרד ואת מוותרת על התענוג. נכון. אז באמת אנחנו יצאנו למחקר צרכנים, ככה כאשר התחלנו להנדס את המוצר, ולהנדס בעצם מה החוויה שאנחנו רוצים לייצר, וגילינו שבאמת הכאב המשמעותי ביותר של הלקוחות שלנו, זה באמת תשלומי העמלות, ובאמת החזר המע"מ. כפי שאתה מתאר אותו, שהוא תהליך מאוד מאוד מסובך ומורכב, זו הייתה משימה לא פשוטה בכלל, כי בעצם המטרה הסופית שלנו הייתה להנדס את כל מסע הלקוח מחדש. בטח כשאנחנו תלויים בתשתית של מדינות, ובאישורי מכס של מדינות, ובעצם אנשים בלתי תלויים, וגורמים בלתי תלויים, איך אנחנו עושים את כל הדבר הזה, ובאמת עשינו מספר פעולות, ואחת הפעולות שעשינו זה גם הסכמים ישירים מול אותם מדינות, זאת גם הסיבה שלקח לנו הרבה מאוד זמן לעבוד על המוצר הזה, ואני שמחה לספר שהצלחנו, זאת אומרת, זה היה ממש מסע, הרבה מאוד גורמים שהיו מעורבים בדבר הזה, הרבה מאוד טסטים, הרבה מאוד נסיעות לחול, ביניהם גם העובדים שלנו, שממש יצאו לבחינה במספר מדינות של הכרטיס. אבל התוצאה היא תוצאה מבורכת, היא פריצת דרך. בהחלט. ולא סתם יצרה כזה בז. רכישת אותו שירות מותנה ברכישת הביטוח, נכון? כלומר, אתה לא יכול לרכוש רק את האופציה לשלם בחול באמצעות הכרטיס האדום, אלא כל החבילה. אז באמת, זה היה תנאי, זאת אומרת, זהו תנאי בסיסי,
אנחנו צריכים שיהיה לנו איזשהו קשר עם הלקוחות שלנו, נכון. על מנת לתת להם שירות כזה, ולכן זה מתחיל בביטוח הנסיעות. פספורט קארד פועלת באמת מהקמתה על הסתכלות 360 על חוויית הנוסע לחו"ל. אנחנו כבר מזמן לא מתעסקים רק בחוויית הביטוח, שמן הסתם היא גולת הכותרת שלנו, ואנחנו משקיעים בה המון המון משאבים ואנרגיה. אבל יותר מזה, אנחנו נותנים 360 על כל המסע, יש לנו את ה-Flight Delay ואת ה-eSIM ואת ה-Find My Luggage, ובעצם את כל מכלול השירותים שפועלים בכאבים של הצרכן. ואני שמחה שהצלחנו לייצר גם את הפתרון הזה, שבעצם פותר את נושא החיסכון והשארת כסף מיותר בחול. זה ראש שקט, זה פשוט, אתה לא צריך לעקוב כמה ההחזר מגיע לך, ואתה לא צריך לבדוק מה עמלת ההמרה, תמיד יש עמלה, כאן אין עמלה. נכון. ובאמת, בכרטיס אחד, כרטיס אחד שמקנה ביטוח והרבה מאוד דברים אחרים, את נוסעת בכיף, את נוסעת בראש שקט. וזו באמת הייתה המטרה שלנו, לייצר ערך נוסף למבוטחים שלנו, לייצר תקשורת שקופה וכנה. ואני חושבת שהיום כשנוסעים לחו"ל יש הרבה מאוד, זאת אומרת, עד פספורט קארד פיי, הרבה מאוד חוסר בהירות, נכון. ואיזה גריי אריה כזה, שאתה אף פעם לא יודע כמה באמת שילמת, ואתה מתחיל עם החישובים בראש, ואתה מתחיל להבין כאילו כמה, ואתה מרגיש גם קצת שעקצו אותך, ואתה אתה חוזר לארץ, אתה מתחיל לתרגם את זה. בדיוק, ופה אנחנו יצרנו איזשהו מסע שהוא שקוף, הצרכן יודע בכל זמן נתון מה מגוון ההוצאות שלו. דנה, וזה אמור להיכנס ב1 לאוגוסט, נכון? זה אמור להיכנס בשבוע הראשון של אוגוסט, כן. אוקיי. כן, אנחנו כמובן נעדכן את הסוכנים מיד, הם הראשונים לקבל את העדכון. הסוכנים והציבור, וכן, בהחלט. אם אנחנו מסכמים את הדברים שלך ושל אלה שהיו כאן לפנייך, אתה רוכש ביטוח נסיעות, המזוודה שלך לא הגיעה, קודם כל אתה מקבל $150 שזורמים לך לכרטיס, נכון. לפתרון מיידי, ואם המזוודה לא מגיעה אחרי 5 ימים, אתה מקבל $1,000 בסכום הכולל. נכון. וכרגע אתה יכול לרכוש כל מוצר מבלי למעשה, אתה יודעת מה, עוד לפני זה, הטיסה הכרעה. נכון. הטיסה הכרעה, אתה נכנס לטרקלין, כל מי שרכשת ביטוח הנסיעות, המשפחה נכנסת לטרקלין, יושבת שם עד שהטיסה יוצאת לדרך, זאת עוד בשורה שקיימת, ואז כן, אתה רוכש בחול, בקלות, נכון. מבלי... אז בעצם הצלחנו לייצר מסע לקוח, שכל מה שהלקוח צריך לוודא, זה שהוא פשוט חיבר את כרטיס האשראי שלו לאישור לפספורט קארד לחיוב, הוא מבצע את התשלומים בחול עם כרטיס הפספורט קארד, כשהוא מגיע לטרמינל וחוזר חזרה לישראל, הוא בעצם סולק ברקוד שמופיע בתוך האפליקציה, שכבר מסונכרן עם כל התשלומים שהוא עשה עם הכרטיס, ובעצם תוך 24 שעות מרגע שהמראת חזרה לישראל, הלקוח שלנו יקבל החזר של כל המע"מ. איפה הוא סולק את זה? בשדה התעופה? יש עמדות יהודיות, זה מאוד מאוד ברור, גם הכל מוכוון בתוך האפליקציה עבור הלקוח. הוא פשוט ניגש לשם, ממש סולק את הברקוד כמו כרטיס טיסה. וואו. ובעצם תם האירוע, זאת אומרת, אתה מקבל את ההחזר, כמובן שבאפליקציה מופיע כל ההוצאות, מופיע אחוז ההחזר, כפי שציינתי, וכמובן סך ההחזר של הוצאות המע"מ שלו. ושאלת השאלות, יש עלות לשירות הזה? אין עלות לשירות הזה, זה מה שנקרא פתוח לכל ציבור מבוטחנו, אתה מקבל גם ביטוח, וגם אתה חוסך הוצאות בחול. אז הנה, המצלמות מכוונות אלינו, אבל כל מי שמסביב נפעם פה באולפן שהקמנו במשרדי פספורט קארד, בשורה של ממש, דנה, אני חייב לציין, דנה קצף, סמנכ"לית שיווק, פספורט קארד פיי, צריך להתרגל לשילוב הזה של הפיי, נכון? נכון. תודה שהיית איתנו. תודה רבה לכם, תודה. השתתפות עצמית עם ליאור רוזנפלד.
זהו, אנחנו מסיימים כאן שעתיים של תוכנית ממטה חברת פספורט קארד, חברת ביטוחי הנסיעות והרילוקיישן הגדולה בישראל, המובילה בישראל. מקווה שקיבלתם את כל הפתרונות הביטוחיים, המקצועיים, התובנות, העצות, איך לעשות ביטוח נכון, איך לבטח נכון, ומזכיר לכם, לא להסתכל רק על המחיר, להסתכל על האיכות, המקצועיות והשירות בזמן אמת, וזה מה שצריך להוביל אותנו. איתי היו העורך יואב כהן, המפיקה מיטל חיון, טכנאי השידור יניב לני, העורך המוזיקלי בני אלפרין, אני ליאור רוזנפלד, יובל דיין, אם עד שתחזור, מסיימת איתנו את השעתיים האלו. 50 חטופים שלנו ממתינים, נקווה שהם ישתחררו בקרוב, עד שתחזור, שיחזרו עכשיו. אנחנו נהיה כאן בשבוע הבא, באותו מקום, לא באותו מקום, ברדיו, אבל באותה שעה. תודה שהייתם איתנו, שיהיה לנו שבוע מצוין, תהיו טובים ובלתי ניתנים להחלפה.